We are starting. אני כן קראתי לאחרונה שיש לכם עוד דיון על לכל אורחות בוא ניפטר מהסנט כי עולה 2 סנט לייצר אותו. בדיוק. הוא יותר יקר מעלות הייצור שלו, זה נכון. הוא יותר זול מעלות הייצור שלו. זה מדינה שמנפיקה מטבע. שיש לך World Economics, אוקיי? לא יכול להיות מצב שהמטבע עולה פי 5 מערך העלות החומרית שלו. אתה יכול לממן את המטבע, המטבע יכול להיות יותר זול מהמטבע שלו, לא יותר יקר מהמטבע, כי אנשים יזייפו אותו, אוקיי? מה שהיה קורה פעם זה שהפעם המטבעות באמת היו עשויים נראה לי מכסף או משהו כזה, ואנשים פשוט התחילו לגרד את הכסף, ואז המטבעות היו נהיים יותר ויותר קלים, כן? ובגלל זה היה עוד סיפור שתוכן המטבע שונה, זה נהיה אחד ברזל עטוף בלא יודע מה, נחושת או משהו כזה, כי הערך של נחושת היה יותר גבוה. אז קודם כל מה שעשו זה עשו את הפסים האלה, אם תשימו לב לכל המטבעות שלנו יש פסים. בדיוק. בלי שליש שלא יגרדו אותם, זה עוד מהמסורת שהמטבע היה עשו מחומר יקר, שלא יגרדו את המטבע. בשביל זה, בגלל זה גם, בגלל דברים כאלו גם הומצא הבייקרס דאזן, כי היו מחייבים, הנחילו חוקים לשמור על ההגינות של אופים וכל מיני אוכלים אחרים, ואז באמת בדקו שהם מתאימים, שהם לא מרמים את הלקוחות שלהם, אז ליתר ביטחון הם כללו עוד עוגה בפנים, רק כדי שבטוחים שהם לא מרמים. לכן בקרס דאזן זה 13. עד היום, אם אתה מתיך מטבע עשוי כסף בריטי, כי אין לנו אף פעם, למדינת ישראל המודרנית אף פעם לא היו מטבעות מכסף. אבל הלירה סטרלינג הייתה עשויה מכסף. ואף אחד לא שינה את החוק מאז הקמת המדינה, שאם אתה מתיך לירה סטרלינג, אתה הולך לבית סוהר לארבע שנים. כן. Nobody changed that. זה עדיין שם. אני חושב שגם באופן כללי יש חוק שאומר שאסור לקרוא שטרות וכאלה של כסף. אסור לקרוא, להתיך, להרוס, לשבור כל מטבע או כן, שטר אבל זה... בסמל ריבוני. זהו, זה... לא, לא, שים בצד הסמל של הכסף, זה בנק מסיבות כלכליות עוקב אחרי כמה כסף מזומן יש זמין לשימוש בציבור. כשאתה הורס כסף זמין, אתה מפריע לחישוב הזה. עזוב את זה. האישו של פגיעה בסמל ריבוני, יש איזה צורף... רק תחשוב על מי ש... יש צורף... רק תחשוב. בנחלת בנימין שעושה מדליונים עם מטבעות. פעם בחודש באים ומחרימים לו את כל המלאי. שעושה מטבעות. כשהיינו באיטליה, תחשוב על מי שעלה לשידור ובא להקשיב לנו וכל מה שהוא שומע עכשיו זה פודקאסט כלכלה. כשהייתי באיטליה, כשהיינו באיטליה, עשינו שם סיבוב, יש שם באמת מדרחוב ענק מלא באמני רחוב, ומעיין נכריח אותי לעצור ליד אחת שלוקחת, אתה נותן לה את המטבע, כמובן משלם לה על העבודה, אבל אתה נותן לה מטבע שאתה רוצה ואומר לה איך אתה רוצה שהיא תעשה את זה, ועם מסורית היא פשוט ככה חותכת את הבפנוכו, וככה שאתה נותן למשל 10 אגורות, אז היא משאירה לך את ה-10 תלוי ככה בתוך איזשהו גול ריק. זה מגניב. כן, מדהים. יש אחד שעושה את זה פה בנחלת בנימין, ופעם בחודש מדינת ישראל באה ופשוט לוקחת לו את כל הסחורה, כי זה מטבעות של מדינת ישראל. לא משנה אם זה חדש, אם זה ישן, אם זה לירה סטרלינג, או כל מטבע אחר, היא לוקחת לו את זה. כן, אילם, ראינו את המטבעות הישנים שם. אמרת לירה, פשוט זה לירות, אבל לא... אני לא בטוח מה ראוי שלי עשו עם זה, כי הרסו להם את הבית, אבל הייתי שם, במחודה שראיתי, היה להם בקבוק כזה, גם בקבוק נורא ישן, מלא בלירות ושקלים ישנים וכל מיני דברים כאלה. כן. רגע? זה ציפוי כסף. לי? לא נראה לי שזה ספציפית כסף, יש עוד חומר אחד שהוא מאוד מאוד דומה? לי יש את זה. הוא יותר זול. אדוונצ'ר ליג. לי יש ממש תיבה צער מלאה ומטבע. יש לי מטבע שמסמן אינספיריישן. אוקיי, אני לא אציא את האוסף מטבעות שלי כי הוא יותר מ-30,000 מטבעות. והוא חוקי ליגה, המטבע הזה חוקי לליגה. אז, where were we?
where were we? אלון, אתה כאן? כאן. יופי. איך אתה מסביר את האיחור הזה, יאנג מיסטר? האמת שהוא כל הדרך התחיל... אני באמת שלא יכול להגיד לך. מה? אתה לא יכול להגיד לי? כן. אני די בטוח שהוא נתקע בפקקים. אתה לא יכול או שאתה לא רוצה? אני לא יכול, חוקית, אני לא יכול. מה? הוא כל הדרך התכתב איתי, הלך להטיל את חברה שלך, אז אל תיכנס עליו. אתה חתום חוזה סודיות, הבנו. אוקיי, בסדר. שחר, מה קרה פעם קודמת? כן, כן, אני זוכר. בזמן שאנחנו מחכים, בזמן שתן לי שאני אפשר את זה בצורה כזאת. טוב, נחשב עכשיו. בזמן שאנחנו מחכים ל... אני אומר מה קרה פעם קודמת. אירן, יש לי בקשה. בוא נשנה את השם של טורבילנס לגרייס, ונקרא לפרק הזה סייבינג גרייס. אבל לא. אולי נקרא לפרויבט רייל, ואז נקרא לסיימים פרויבט רייל. פעם כותרת, בזמן שאנחנו חכים בפגישה עם מנהל את הספר, פעם נמצא חברה חדשה, והחברה שלו עכשיו שוכבת על הרצפה מדממת, ואנחנו רוצים לעזור לה. זהו, תזכרו, אני אזכיר שהיא הותקפה בפתע איפשהו מכאן, והיא התקפה עם Magic Missile, הראשון הוריד אותה, השניים האחרים עשו שני Fail Death Saves. What? בסדר. רגע, רגע, אז שחר, אתה באמת רוצה שמידנאי תעזור לה? זה חשוב לך עד כדי כך? תעשו אותם מה שאתם רוצים, שכמו שהיה להתנהג לפי הדמות שלו. אנחנו משלמים 500, כמה זה? 300, 500 גולד בשביל הדרקון המסכן? אנחנו כאילו... אני רציתי לעשות... ואחר כך אתה תגיד שאני האיבל כאן. אני רציתי לעשות... אנחנו לא פלא, אנחנו פשוט גם איבל. לא, שירי לא איבל, שירי ניוטרה. לא, שירי לא איבל. שירי סטיופד, נאט איבל. טוב, קיירו הראשון, הוא אלרט. אני אלרט. כן, you are, this part is alert. כן, התחלנו, שתגע התחלנו. כן, באמת התחלנו, גו, שחר, נראה. תלרץ, קדימה. עשה את המהלך שלך, קיירו. עשה את המהלך שלי. אוקיי, אז אני, בוא נראה, יש לי את המובמנט, נכון? אבגן דמובס, סבבה. אוקיי, אני אזוז עד לכאן. אני גם יש לי את המטטה, אז אני יכול לזוז 50 פעמים. לא היית מקדימה איתה, דיברת איתה. אנחנו לא, אחרי לונג רסט או שורט? כן, האמת, אני לא בטוח איך זה קרה. גם אחרי שורט רסט. אני זוכר שקיירו היה דיבר איתה. כן, ואז איך קדימה. בשביל שנשאר לדבר עם אוקץ. כדור בראש. טוב, בסדר, יאללה. אז התקדמתי לכאן. רגע, אנחנו אחרי שורט רסט, אוקיי. התקדמתי לכאן. אז מה לעשות שורט רסט אליו? לא היה לנו שורט רסט, איזה שורט רסט? שורט רסט היה, לא היה לונג רסט. אוקיי. אירן, מה? פעם קודם אמרת לא היה שורט. היה שורט רסט. אכלתם, עצרתם לאכול. אכלנו, ישבנו, אכלנו, כשלשנו. אוקיי. אוקיי, סבבה, אז כן. אוקיי, כשקיירו... שנייה, עצור. קיירו עובר את הפינה, מה שהוא רואה זה עוד אשף, שפשוט בכלל מחזיק את המטה שלו מכוון כלפי איפה שמרבולת עמדה לפני שנייה. וברגע שאתה מופיע לפניו הוא קצת מופתע מזה שיש לו בכלל עוד מישהו ואז הוא מסתכל עליך וככה מסמן לך עם המטה לזוז הצידה זוז מכאן, זה לא קשור אליך בכלל אני פשוט נועץ בו מבט עצבני וכאן אני מתעלם מן אני לוקח את השיקוי ריפוי שהבאתי לה אני משקה אותה עם השיקוי ריפוי שהבאתי לה זה השיקוי שקיבלתי מהווילאוז וודס או משהו כזה או משהו זה לא איזה מכאן מהמבוך אני מניח שזה פשוט שיקוי רגיל מה כתוב לך? פשוט כתבתי מאיפה קיבלתי אותו אז אני מניח שזה שיקוי רגיל אני מגלגל? אלא אם כן כתבת בדיוק מאיפה הוא הגיע, מאיזה קומה, מאיזה חדר אז אז אתה אמור לדעת אוקיי, אז אני זוכר שכתבתי אותו וכשעברתי לה כבר מחקתי אבל זה היה... טוב, בכל מקרה אני פשוט... אני בטוח שלכולי, יש לי פושן אוף הילינג גם, עליי אוקיי, אז אתה משקיע את הפושן אוף הילינג רגיל כן, שני די ארבע פלוס שתיים אני חושב שאני פשוט אקח את המקסימום כי השיקויים האלה כל כך מסכנים ככה סתם דרך אגב, לגבי הרבה דברים מהדמויות שלכם, במיוחד לגבי המשאבים שלכם, אני סומך עליכם שאתם מנהלים את זה כמו שצריך כן
אוקיי, אז בכל מקרה הבאתי לה את השיקוי ריפוי, אז היא ככה מתעוררת, מסתכלת עליך ורואה את הפרצוף שלך, מעוותת כרגע את הפרצוף שלה, מה קרה? אני פשוט לוקח אותה מכאן, אני עדיין על המסתתי, אני פשוט לוקח אותה איתי ואני טס חזרה לכיוון השני. אז בוא נראה, אני... נשארו לך. אז זזת ארבע למארבע, עוד שתיים הצידה, יש לך עוד שתיים. רגע, המטטר אבל הוא 50. כן. נכון, אז אומר 100. 100 זה... אבל כפול, אבל כפול, כי... נשאר לך עוד 10 פיט, תנורה. אבל כפול, כי הסקייל כפול. נכון, כי מה? הסקייל כפול. נכון, אז... אז אם כאן זה היה 70, זה אומר אני יכול להיות 100 שיהיה. להגיע ל-100. איך אגב, אני רק רוצה להגיד שאברוס שר דר... איך קורא זה? רגע, נו! אברוס, גם כרגע... אני מבין שכרגע לכאן, שהוא פשוט מוצא כרגע בצייט שלו. אוקיי, אז אתה רוכן מעליה, משקיע אותה בשיקוי, היא לשנייה מתעוררת, תוהה מה לכל אורחות קורה עכשיו, אתה תפס לה ביד, גורר אותה החוצה. Come with me if you want to leave. משהו כזה, a whole new world. לגמרי. כן, פשוט לוקח אותה וטס מתחיל לטוס איתה חזרה. I can see what's happening. What? I don't have a clue. וזה סוף התור שלי. אתה שומע אותו ככה מאחורה אומר לך, אומר, אוי נו באמת, זה כל כך קרוב, למה אתה חייב להרוס? אני פשוט מקלל אותו ב... חשוב מאוד לציין שלא רק שהוא נראה לך כמו עוד אשף, אתה אולי מזהה את הסוג. הוא גבוה, תנום וחיוור, קרח, יש לו קעקוע על המצח ואחורה לתוך הקרחת שלו, והוא לובש גלימות אדומות כאלו שפיציות. אני לא יודע, עולה לי הקוסם מ-Heroes, עולה לי הקוסמות של A Wheel of Time ומשום מה נקרומנסי? ואז הוא צועק, ואז הוא צועק לשום דבר שאתם יכולים לשים לב אליו, Get them my pretties! ומה שקורה... אוי לא. זה שלידך מופיע... תור שלו חצוף. יצור נראה כמו כדור אור מרחף ועושה לך בזזז. מה זה גלגולים הנוראים שלי? אני פשוט עושה לו ואני מעיף אותו ככה גם ביום שני שיחקתי דסנטיטו אברנס וגם כל הגלגולים 1, 2, 4 תראה, אנחנו לא מתלוננים על זה. אני כן אברוס. אוקיי. רגע, תורו של אברוס זה לא סיפור, חשבתי שיש סיבור הפתעה ואז. היה. אוקיי, סבבה. לא מכונת כניסה? רגע, אם היה סיבור הפתעה ואני אלרט, זה אומר שמגיע לי עוד סיבור עכשיו? לא, זה אומר שאתה אולי אלרט, אבל דבר ראשון, האיום לא היה עליך. ודבר שני, הוא היה בכל מקרה נסתר מחלטין. מחלטך לא היה קרב עד שהיא נפלה. בסדר. ניסיתי. אבל תחיל לזוז. Because moving is fun. וזה אחד. והוא יזוז לפה. אני רואה את הקוסם? כן, זה הוא, נכון? אין לך line of sight. זאת אומרת, תתחשב בקירות. לא רואה אותו? אין לך line of sight. הייתי פה. זהו, בכוונה הקירות חוסמי תאורה לא בדיוק על הקיר, כי אני רוצה שתראו את הסביבה ושעל לא הכל יהיה שחור, אבל בשביל line of sight תבדקו שיש לכם באמת line of sight, זה לא עבר דרך קירות. אני רק רוצה לראות אותו קצת, זה הכל. רגע, למה זה 40 פיט? כי הסקייל כפול. הסקייל כפול. זה כפול, הסקייל כפול. זה 20 פיט בעצם. כן, זה 20. עכשיו אני יכול לראות אותו. פה. אמון אפילו פה, אני יכול לראות אותו. כן, פה כבר אין קאבר. נהדר. ו... נעשה לו...
כן, טוב, נתחיל, כאילו נתחיל עם הפשוט, סתם בשביל הכיף. טול דה דד! אוקיי. סיניגרייט, לא... אוקיי, סייב וויזדום. הוא נכשל, he is told, you told him off. אה. עוד כזה, אה, הוא מסתכל עליך. תצאו מזה, אתם לא קשורים לבית ספר, זה ביני לבינה. התחלת לתקוף שותפה שלנו מבחינתנו. אני חושב שהיא קיבלה ציון קצת יותר גבוה ממנו והוא רצה להיות ראשון. אני גם מזכיר לכם, אני גם מזכיר לכם שזה לא באג בציור, יש שקע בתוך העמוד שבתוכו תלוי מין סיר כזה מבב. דרך אגב, אני צועק לו תיקנה, כבר טיפלנו אחד מהחבר'ה בבית ספר הזה, אנחנו לא רוצים לטפל בשני. לא, עשינו שניים. שיר. עשינו שניים. שיר. לא, השני ברח. שיר. לא, שיר אומרת טיפלת, היא אומרת, לא שמעת לי קודם. בקרב של קוסמים, דבר ראשון, מונעים מהם את היכולת להטיל לחשים. ותשתמש בשני סורסרי פוינט כדי להטיל דארקנס. להטיל מה? להטיל מה? דארקנס. דארקנס. ו... רגע, זה פוצף כפול, נכון? כן. ואז היא תגיד, והיא תמשיך. אם הקוסם לא רואה, עולה לעשות כלום. ו... והיא תסמן אותו בהקס בלייד קרס. אז אשמח לה... עכשיו גם החברים שלו לא יכולים לראות אותו. קיירו, אתה וצל רואים. אני יודע. רגע, אברוס, היצור הקטן שלו רואה אותנו? היצור הקטן מפיק... הם רואים? היצור הקטן מפיק אור, אור קטן בינתיים, אבל ברגע שהייתי לדארקנס כבר לא רואים אותו. הוא רואה אותנו? אז לדעת, האם הוא רואה אתכם? כן, זה ירקנה. 16? 16. למיטב ידיעתך, לווילו וויספ אין יכולת ראייה מיוחדת. זאת אומרת, הם רואים בחושך, אבל לא יותר מזה. לא נראה לי שיש להם איזה ראייה מיוחדת. סורי אברוס! תזכירו לי, הטלפתיה הרשויה... הטלפתיה עדיין עובדת. אוקיי, סל. בכל פעם שאני רוצה לדבר בטלפתיה אני צריך לעשות ככה? כן. זה לבטוח כן. מה? קיירו, I got this. Guys. Silence 30 feet above Cairo, north of Cairo. אני רוצה להטיל 30 feet, כלומר במקום שמכיל את הבחור, מול 30 feet, כן, 30 feet above Cairo, אני רוצה להטיל silence. Silence הוא 20 foot sphere, 20 foot radius sphere. זה לא יחסה אותו, אתה יודע. רגע? אז תזיז את זה אחד שמאלה ואמרתי את זה גם בקשר. אחד ימינה ואמרתי את זה גם בקשר. אנחנו צריכים גם איזשהו אפקט של סיילנס. בוא נשתמש אגב בפיירבול. תמיד להשתמש בפיירבול. ואני אומר לקיירו, I'll get her to safety. אני רוצה לקחת אותה ממנו ואני אגיד בקול שקט, Lord Cairo told me to take you to safety. אני I shall get out of there. אוקיי. אז רגע, בוא נספור את התזוזה שלי. A 30 feet. אוקיי.
רגע, זה כפול, נכון? כן. זה 50 פיט, כלומר 25 פיט. אז בואו נעשה עוד 50 ונגיד שעשיתי 50. הולך לפה, כן. סך הכל עשיתי 50. זה 55. רגע, דלת סגורה. כן. אתם זוכרים, נשארנו אותה פתוחה. היא נסגרת אחריכם. זה 50. זה נוטות אוטומטיות. That is not ideal. אני אניח אותה פה בפינה. יש לך 55 תנועה? יש לי, כי אני עושה גם דש. אוקיי, איפה אתה רוצה לשים אותה? אגב, אני עושה את הדש כי אני על half movement איתה, אז to double it. ולגבי צל עצמו, זה היה דף שהיה פתוח לי ואיכשהו מה, סגרתי אותו? לא. Movement של צל is 50 feet. So I double it with... כן? If you say so, then it must be so. תשים אותה פה אבל. או תחליף בינינו לבחירתך. זה... אוקיי, בסדר. Thank you very much, ואני מוריד לעצמי 3 key points. אוקיי. ליד שיר מופיע... אני אפילו אשים את עצמי פה כדי לחסום את הדרך. עוד יצור חמוד. אתה יודע מה, אני אפילו אשים אותה לרצפה פרון. היא פרון. אבל לפחות היא כבר לא... כבר לא חסרת הכרה. ליד שיר מופיע עוד כזה ועושה לה בז צרים. זה חמוד, זה חמוד. ככה ראית? כי רק הירו רואה. כן, אני יודע ש... אנחנו צריכים לשים אחד בצנצנת ולשמור בתוך חיית מחמת. גאוני. היא אומרת את זה בראש. בשלב הזה מעבולת קמה על הרגליים ופשוט כאן נשענת על צל, נזרת בו כדי לקום ומנקה את הגלימות שלה. ניילס, הבן זונה הבוגדני הזה, אני אטפל בו בעצמי, ואין אתה נותן לה לעבור. לא. גלגל אתלטיקס. היא לא תתקליף בזה. אתה צריך פחות מאחד כדי שהיא לא תתקליף. הייתי כזה, איך יכול להיות שלצל יש מינוס אחד? זה בסדר. אומייגאד. זה יותר משלוש. אומייגאד. אוקיי, איך אתה עושה אותה? רגע, אני פורס ידיים. אנחנו נעשה את זה יותר גרוע, אנחנו לא PG-13, נכון? לא. לא המשחק הזה. אני עושה לה... לורד קיירו is asking for your safety. אז היא פשוט מנסה לעבור דרכך, והיא רואה שאתה מנסה לחסום אותה, והיא פשוט מצביעה לכיוונך, ולאט לאט, תוך כדי שהיא מדברת, היא פשוט תוקעת לך אצבע בחזה. כמה שזה נחמד ממנו שהוא מנסה להגן עליי, יש לי חשבון פתוח עם הבן זונה הזה ואני הולך לסגור אותו. אבל בפשוט ככה, אם נסע ככה... אבל לא נותן לה לעבור. אני אומר לה, I shall try and get you the killing blow. Give her the killing blow. אוקיי, שיר יכולה לעשות attack of opportunity. הוא מנסה ללק? כן. attack of opportunity של שיר יהיה grapple. אוקיי, grapple. שיר מנסה לתפוס את היד שלו, הוא פשוט ככה משתחרר מהאחיזה שלה, הוא יוצא מהחשיכה ואת רואה שהוא מתרכז באיזושהי נקודה בהמשך המסדרון ופשוט כזה
פוף, הוא נעלם. אני קאונטר ספל, אני מאמין שיש לי. תן לי להסתכל שני אחת. תארי, אני לא רואה, לא, אני לא רואה אותו. הוא לא רואה אותו. הוא מאחורי העמוד בשבילך? כן. נכון. רגע, אני רוצה לוודא. דף שלי נעלם. שנייה. שגידו שהוא מנייק. לאיזה כיוון הוא הצביע? זה לא משנה לאיזה כיוון, אני אסור לנו. זה כן משנה. אוקיי, אבל רגע. אירן, לאיזה כיוון הוא הצביע? שירה אתה? הוא פשוט, אתה רואה שהוא מתרכז במשך המסדרון. אירן? כן. כי אני רוצה לדעת, המשך המסדרון זה למעלה למטה. זה לא משפיע. לכיוון שהוא הלך. אבל... זה לא משפיע, אבל אני, את ההטלות שלי צריך לעשות בדיסאדוונטג'. זה לא משפיע כי יצא לי נטרול 1. למה? זה... כן, התעסקתי עם אחת התמונות בחדר הקודם. נכון. רמה 5 קאונטרספל. נהיה, אני רוצה גם להיזכר מה זה היה בדיוק. אמור לעבור תוך 24 שעות או משהו. חבר, רציתי לבזבז את הקסם השני שלי לכל צבא, זה נהיה לי עדיף. אני לא מבין למה לא התחלת איתו. לא, זה לא קשור לזה. אבל טוב שאתה מזכיר לי. זה לא קשור, אבל טוב שאתה מזכיר לי. זאת אומרת זה לא קשור. מה שאמרת לא רלוונטי לסקיל צ'ק, אבל טוב שהזכרת לי. אוקיי, סבבה, בסדר. אז אתה רואה את זה... שאני אדע כדי להזכיר בעצמי. לא, הזכרת לי אז אני זוכר. אז... אוקיי, סבבה. אז אתה רואה אותו ככה נעלם בענן אפור, ואז מופיע שוב במקום שבו הוא עמד. ואתה רואה אותו כזה... אתה לא הולך להיעלם כל כך מהר. והאם יש לו משהו מגניב אחר שהוא יכול לעשות? נראה לי שלא. הוא... Get him back into silence! הוא ימשיך... הוא אמור להיות יכול לברוח משם. הוא ימשיך לרוץ. כן, זה היה לו דיים אקשן. Don't worry, יש לנו מטטים. מידנייט. מה לעזאזל מידנייט עושה? אני לא רואה בדארקנס בשיט. אז איתוס עושה... ברח! אתם מודיעים לנו שהוא ברח מהדארקנס? הוא ברח לתו... הוא ברח בהמשך המסדרון רחוק. אני זזה 25 פיט. היא זזה 5 פיט אחורה. והיא תעשה טריפ אטאק לכל מי שנסה לעבור. פרנג אופו, היא תעשה לו טריפ אטאק. שם. זה מה שמידנייט עושה. אוקיי. אירו, חזרנו. סבב, אני מתחיל... או, אני רואה אותו. כן, נראה לי שה ראייה הייתה בסקל לא נכון. זהו, אוקיי, קודם לא ראיתי אותו מקדימה. אוקיי, צערי, זה היה הקצם השני שלי, אז לא נשארו לי ספלס, אבל... אתה קורא לעצמך ספלקאסטר? טוב, אני אעשה את זה, מהתחלה שלחתי את זה רק לשחר, אבל אני אשלח לכם לכולכם. מה? שחר, זה לא היה, די בטוח שזה היה הספל הראשון שלך. חושב, אז למה זמנתי אחד כבר? שחררת את המלוכה הקצרה. שחררת כנראה, כאילו לא סימנו את זה כמנוכה קצרה, אז... עשית מנוכה קצרה. מעולה. כן, רציתי גם לציין קודם שאחת הדרכים שלי כן לנסות להקשות קצת יותר זה בלחץ הזמן, שלא תעשו מנוחה קצרה לפני כל קרב. מנוחה ארוכה אחרי כל קרב. כן, אוקיי, מעולה, אז יש לי את קסם. אני אנצל את הקסם הזה בשביל הולד מונסטר, לא קסם הולד מונסטר. סתם ככה. מה הטווח של זה? רגע, מה? הולד מונסטר, מי היה מאמין? 90? מי זה מונסטר? אוקיי. כן, 90. אוקיי. אז
ככה שנכשל. His hand! ואני אנצל את התור שלי בשביל... חבר'ה, תדווחו בקשר. כן, כן. הוא נתפס בעוד מונסטר, ובואי נראה. The subject is contained. We have a situation under consideration. I can no lethal damage. Taking my mask. Is it coming? Requesting backup. Over. נכון? אני אומר. תשב לא לצבא. שיר את בא? כן. שיר מכל שבת על המטטה שלה בגובה קרקע. אוקיי, אז אני יכול פשוט לגרור אותם את התשע לבחן איתי, השאלה איראן? אז אומר שאתם מרחפים בגובה הקרקע. כן. אתה רוצה שיעשה כנפיים אפס? האם אני יכול לזה? כשאתה מרחף בגובה הקרקע, אתה תכלס עומד ועושה סקייטבורד? כן. אני מניח שהם ככה מחזיקים את המטה שלהם, הם ככה עם רגליים על הידיות, וככה שהרגליים כמעט נוגעות ברצפה. או שפחות הוא מחזיק אותם בגובה רגיל. אתה תחשוב על לשבת עם כיסא, רק שהכיסא הוא מונט, וזז? אני חושב על מונטי פייטון עם הסוסים. קצר, אם אני יכול לזאת, זה לא סוסים, זה לא כך מטטה. כי זה לא נראה לי מאמץ לגרור מטטה מעופף, אבל אני פוגע... אז בואו אני אקח אותה איתי עד כאן בערך. פשוט אני אעזור להתקדם. תזיז את עצמך ואני אעשה את זה. כן, הנה, והיא תהיה כאן. סבבה. זה היה התור שלי, שיר חוטפת תקופה מזדמנת וגם, לא, בעצם קיירו חוטפת כל התקופה מזדמנות. אוקיי, בחיסרון, כי אני בדרך מסוים לא רואים אותי. פזט! אבא, מסתיית, הם רואים אותנו! הם עושות תקופה מזדמנת. פזט! הם לא רואים בדרקנס. אבא, מסתיית, הם רואים בדרקנס. בגלל זה הם הצליחו לתקוף, אז שיר אומרת, אבא, מסתיית, הם ראו אותנו! בלי לראות אם אתה רוצה לתקוף אופורטונטי. אל תאשימי אותי, תאשימי את אלכסנדר רבל קלנט שכתב את הספר Will the Wisp and How They See. הזריקה השנייה פגעה, אני מוריד את זה. אז 10 לייטנינג. כן. סבבה. אוקיי, מה שהם יעשו זה פשוט יעופו לכיוון איפה שכנראה מרכז החושך ונסו להתקיף את מה שיש שם. פזט. או, נכון, אני צריך לזרוק ריכוז על הלחץ שלי. יצא תוצאה גבוהה, מספיק גבוהה. אני רוצה לדאוג משהו. כל זה היה על שיר? כן. שניים האחרונים על שיר. שניים האחרונים. אוקיי. אני בכל מקרה זורק קונצנטריישן על הלחץ שלי. כן. נזרוק. או, עשר זה בדיוק. עשר זה בדיוק. יופו. אברוס. היי, תוכה. אני אעשה טול דה דד, וזהו. אתה יכול לראות משהו בכלל? אין לך לאן אופסייט. לא, לא, אופסייט. סורי. אבל, כאילו, אני מניח שהוא מתקדם ועושה? ואז הוא יהיה בסיילנס. לא, כאילו, הוא יכול... סיילנס, כאילו. הוא יכול בעיקרון לנוע... איפה הסיילנס? לא רואים אותו. לא, זה 35. יש לו יותר, יש לו עוד 10, וזה פה. הסיילנס, זה נקודת ההתחלה שלו. אז כל מה שהארבעי... שם בסוף? נראה לי שבסוף ככה זה אמור להיות, משהו כזה? כן. אז הוא יכול ללכת לפה בעיקרון להטיל עליו עם ה... תלוי כמה הפסל חוסם. הפסל חוסם לא נוסעת. כנראה לא לפה. במקרה הזה זה באמת לגיטימי להגיד אני מתקדם, אני מתקדם עד שאני רואה אותו ותעצור ברגע שאתה רואה אותו. הוא יעשה את זה בכל מקרה. אז טוב, זה נראה לי המהלך. אתה רוצה לעבור לתור הבא? להביא את שיר לתום, זה המהלך להביא מה?
להביא את שיר לשם, אני אומר, זה היה ממש לא טוב. זה מאפשר לשיר לתקוף אותו. לפחות זה. טוב, אז... יש... אלון ישחק. אלון? הוא כנראה... אורי, רגע. אני לא רואה שום דבר, איזה יופי. פה, אני רואה אותו. אלון, just fireball. עמוד. טוב, אני פשוט, לא, אני לא יכול, אז אני פשוט אעמוד, אני אעשה עוד, אני אשתמש באקשן להתקרב אליו, יוציא את החרב, וזהו. בוא לא, תיכנע. אתה אומר את זה ככה. אתה אומר לו תיכנע, הוא לא זז. היא אומרת, אברו סורי, אני דוחפת אותו. דבר ראשון, תתקוף את פיירו חמש פיט לכאן. וואו, אז אתה מתחיל ככה לגרור את המטטה שלה, ואז היא כזה פשוט דוחפת לך הצידה וממשיכה לבד. ואז היא תחטוף את השתי הטאק אוף אופורטוניטי ותעוף מעלה ותנחת. בזט, בזט. בזט, בזט. והיא תעשה דבר נפלא. רגע, פרלייז. 23. רגע, 23. רגע, 23. רגע, 23. 23. רגע, השיר לא רואה, אם אין בעד אחרי שלך של... היא שמרה, היא רואה. היא שמרה על ריכוז. מינוס 10 חיים. והיא... אני אסמן את הפורס קריטיקל, כי פה זה רלוונטי. ושיבי לאלדריש בלאסטים, ואני ראיתי שלא סימנת עליו את מה שאמרת לך מקודם, אקס בלד קרס. או, על איזה... איזה מה? על הכוסה. על מה בדיוק? לא, אקס בלד קרס, זה לא הקס. סליחה, טוב. והיא תעשה... אחד, שתיים, רגע, זה לא עושה את הפורס קריטיקל. אז שתי די עשר נוספים, נראה לי שניהם פגעו, כן? כן, כן. אז אוקיי, אז הראשון עשה 10 דמד, והשני עשה 17 ועוד 9, 26. סך הכל 36 פורס דמד. אוקיי. למה הפורס קריטיקל לא פעל? אני אנס... שנייה אני מנסה זריקה לבדיקה. נתיים? צל. שנייה, רגע. לא, זה לא פועל. והיא תזוז לפה כדי שאבר עושה. צל פונה אליה ואומר לה... לורד אברוס wants to try and give you the opportunity for the final blow. Will you allow me to get you there? אני יכול ללכת לבד. נכון. עולה שויבים בדרך ואני צריך לשמור על שלומך. אוקיי, אז תלך איתי. אני פותח את הפורטבול הול, לוקח אותה פנימה ועולה למעלה. היא לא נכנסת לדבר הזה. מה? היא לא נכנסת לדבר הזה. It smells of man sweat. לא. שיר מנקה את זה. זה אפילו לא your man cave, זה night. מידנייט. היית רוצה להכריח אותה פנימה? אני אומר לה, it's the only way I'm letting you willingly pass me to get there. Please let me help you. ואפקטיבית, לא יכול לסגור עליה את הפורטבול הול בתור הזה, אז אני רק אעמוד שם ואחסום לה את הדרך פרט לכניסה לפורטבול הול. אוקיי. הבנתי מה עשית. אמרנו כאן, כל האנדריש בלאסט זה ריפלינג, כי אמרת שאי אפשר לחבוט. אני מסתכלת עליך... היא מסתכלת עליך בעיניים ככה מצומצמות, ואז אומרת מילה אחת, מיסטי, ואז כשאתה שומעת מסיימת פה. אני יודע שהיא יכולה לעשות את זה, אבל
סטף. אני מנסה לשמור עליה, אני לא יכול לעשות הרבה מעבר, חבר'ה. והיא תלך עד לכאן, ותשים לב שהיא לא שמעת לו. אם היא הולכת, אני אקשן שלי. מה אתה עושה? טריפ עכשיו. אוקיי, רול פורץ. מידנט מסתכלת עליה בה, עושה לה שלום ואז שמה לה רגל. Oh my god. יאללה, בוא נראה אם אתלטי יצא לזה. אין מצב שמוציא פחות משלוש. אז אתה שם לרגל, היא נשפחת על הרצפה ומסתכלת עליך. באתם לעזור לי או להפריע לי? לי אמרו לשמור על הדלת, אני שומעת על הדלת. והיא מספיקה, היא מספיקה לקום בתורה לפני שזהו. הוא יעשה wisdom save. ולא הצליח. תורידו עדיין. מידנייט. מידנייט מחייכת אליה, אומרת לה, תזכרי מהאדון שלי. ומה? תזכרי מי האדון שלי. אוקיי. זה 30. אני רואה אותם, נכון? כן, פה יש שקט מוחלט. אתה יודעת איפה הסיילנס? בקיצור? אתה יודעת איפה, אתה אמורה לדעת שהוא פה הסיכות. כן, אמורה לדעת איפה נמצא. אז... לעקוף אותו יהיה ללכת מכאן. המקסימום שלי זה פה. אוקיי. מה אני אעשה? הוא בטווח שלי בכלל? חוסם זה. כן. למען האמת, אני חושב שזה דווקא יחסית סביר. כן? כן, זה סביר. הולד, נכון? אבל לא יותר מזה. הוא הולד. הולד זה מונסטר. נאו איזה בני. למה? וואי. נאו איזה בני. אני לא זוכר, זה וויזדם או קריזמה? קריזמה. מצוין, באיזה צבע? איפה זה כתוב לכל אופן? וויזדם. זה מוזר, זה מוזר קריזמה. זה אמור קריזמה. בסדר. וויזדם 15. או, עובר. טוב, אז הוא לא בני. קיירו. אני פשוט מכוון עליו את המטה, מילים אחרונות, ואני יורה את זה. אתה שומע את זה כזה? אני לא רואה את התלמידים. הוא תקף אותנו קודם. הוא לא תקף אתכם! הוא לא תקף אתכם! אוקיי, אבל הוא תקף אותך. קיירו, קיירו, אתה לוקח את הלאסט היט מאהבת חייך. בעיה שלך. כן, כן. אני יודע אם אתה שיר לא צריכה את זה. שיר אומר לכם בקשר המוחי, היא איתה לנו סוג'ט שלה, נכון? תחשוב שאתה מבין נשים בהצלחה עם זה. שיר עוברת בקשר לך, היא תהיה לנו סג'סטשן, נכון? נכון היא תהיה לנו סג'סטשן? רגע, אני אזרוק עוד 21 רגע בשביל לוודא שהרשם לא קריט, לא אין לך אדוונטג' זה רגיל מה? לא חושב שזה אדוונטג' אתה חמש פיט מאויב, זה מילים הוא הלד אין פלייס, בטח נכון, אין לי... אבל יש לי אותו קריט, אז... אם אתה פוגע, כן אז אני זורק עוד 2d10 אפילו לא שמתי לב שהוא ממש מולד רגע, למה אתה מגיע ככה סתם? לא הבנתי מה קרה בו. קצר, אני תוקף אותו בשני אלדריץ' בלאסט, והוא עכשיו לידי, נכון? כן. אז זה אוטו קריט, כי אני חמש פיט מולו. כן, אז גלגיע לו עוד שני קופי עשר. אולי, אז סך הכל... 26. הוא כבר לא הולד יותר. וגם ההקס בלייד נשבר. כי הוא פשוט... אתה עושה לו צ'ום צ'ום ופשוט על הקיר ונופל על הרצפה וקצת קשה לראות מאיפה הוא מדמם כי הקדימות שלו אדומות אבל לאט לאט מתחילה להתפשט שלולית של דם. אני מנסה
אני פשוט מסובב ככה את המתיק ושם אותו על הגב. היא תהיה להם סג'סטשן, נכון? לכל חברים? לא! ביטאתי איטילה, אומרים עכשיו שכן. שני הצורים האלו עפים על קיירו? הם, למה? רק במאסטר שלהם. למה, לא, למה להגיד שאתה לא סג'סטים? אגב, אני חושב שהיה לי עוד מובמנט, הייתי חוזר חזרה אחורה, אבל היה בסדר. שחר, העניין לומר שהם איטילו עלינו סג'סטים? היא יודעת שאנחנו לא אמורים לגעת בתלמידים. אם היא תירה סג'שן, זה פחדה שלה. לא, לא, אוקיי, אני אדבר איתך על זה אחר כך. קיצר, 21 פוגע, 13 לא, אז אני לוקח עוד 7 נגד. אברוס. אלון נמצא. אלון, אתה שם? הוא איתי לאינביזיביליטי, אני חושב. אז שיר, קודם. אוקיי, שיר, אני הטלתי עליו שיר הספירה על הראשון. שיר, האמת רוצה לבדוק מה הטווח שהם רואים את החשיכה שלה, אז היא תלך ממש עד הסוף אחורה, כאילו היא תעמוד כזה פה בפינה, ואני לא יודע אם זה איך בדיוק להניח שם, כי זה did you kill him? אוקיי, צל, והיא שנייה והיא תטיל דריק פלסטלם. אוקיי. זה לבטל את ההקס בפירסרק, תסימו, ולבטל את הפורס קריטיקל. אני מגגל ביתרון כי אני לא יודע אם זה כן או לא, אתה תיקח את הצד שאתם. אמרתי להוריד את הפלוס 4, תתעלם מהפלוס 4. אוקיי. אז שתי מכות והראשון פשוט מתנדף באוויר. כן, והיא תזכיר אתם? היא הטילה עלינו סג'סטשן וככה היא אחראית למה שקרה. אל תשכחו את זה, היא הטילה עלינו. שיר, על מה את מדברת? את רוצה להשים את מערבולת שטילה עלינו סג'סטשן? אם תלמיד אחד מנסה להרוג תלמיד אחר, מותר להם. רגע, אנחנו עדיין באינישטיב? כן. כי צריך להרוג את הוולביס. אם אנחנו כבר משקרים, אפשר יצאו פשוט לקף אותנו. אבל אורס בא לפה. אחד. גם, אפילו במכה הראשונה והוא מתנדף, ואברוס בא ולוקח לבחור הזה את הספר. יפה. אוקיי, אני הולך לכיוון הבחור ונותן את הברי. אני עדיין לוקח לו את הספר לפני. נגיד שהוא נעלם הספר. אני אורז את הפורטבל הול. שיר, אנחנו לא צריכים להגיד שהטילה עלינו סוג'סטיין בשביל לעשות את זה. מידנט קורט לידו, הופכת אותו קצת, נותנת לו בריל תוך הפה, אבל זה כבר לא קורה כלום. אני רוצה שפשוט תסתכל על אלון. אלון. הלו? ביקשת משהו מיוחד לדמות שלך, לפחות תהיה פה כשאני אתן לך את התשובה. לא, אני במקומך מתחיל להוריד לו נקאפ אחד פר מינית. שים לו טיימר, כל דקה נקאפ אחד. עוד נקאפ אחד. אני צריך להשתמש באינספיריישן על הסייבס שלו. נזכור פעם הבאה. הראשון היה עוזר פעל השני. אוקיי, אז בשלב הזה באמת היא גם מגיעה והיא רואה מה אתם עושים לו ופשוט מתעלמת ממה שאברוס כנראה עשה, שזה קצת אזור אפור בין השפים, אבל לא אכפת למה מידנט עושה, היא פשוט באה אליו, נותנת בו בעיטה, רואה שהוא לא עוזר, נותנת בו עוד איזה בעיטה לגלית הביטחון. בן זונל מלובן. דרך אני לוחש בראש של, של שיר, שיר, תשכנעי אותה שהיא זאת שהרגה אותו בביתות האלה. איך זה כשהוא מת? אפשר לבדוק את הרגל שלך לראות אם יש עליה קסם, אם יש לך נעליים קסומות או משהו? מה את מדברת? מידנט מסתובבת אליכם כזה, אבל הוא היה מת קודם.
טוב, בכל מקרה. ברור שפרענו. מערבולת, למה שהוא יתקוף אותך? הוא נראה כמו תלמיד כאן. כן, הוא אחד המניאקים. והיה לו איזה שם... כן, היה לו איזה סוג של מסע נקמה נגדי, נגד האחות שלי. היא חוזרת לאחור וניגשת ל... סליחה? היא ניגשת לאחור, ניגשת פה לעמוד, והיא פשוט שולפת מצקת מהסיר שנמצא שם בפנים ולוקחת לגימה. בואו רק נעשה את זה. את בסדר? רגע. גם אני אעשה את אותו הדבר. ואני צריך גם לגלגל עד קוף 5. אוקיי. אתה בא לקחת לגימה? אוקיי, כשאתה... אני מסתכל על הפנים שלה לראות איך היא מגיבה לפני שאני לוקח. זהו, כשאתה שם, אז כבר מושיטה את היד לסיבוב השני, ואתה מסתכל על המבט של, גם אני רוצה. ואז אני מסתכלת עליך, אני לא חושבת שזה משהו שמתאים לך, והיא לוקחת עוד לגימה. תגיד לי, לפני שדברי עם המעט שלכם, שאת בבעיה עם תלמיד אחר, מה? האם אתה משתמש בדברים חיצוניים כדי לטפל בה? מה זאת אומרת חיצוניים? והיא לוקחת... אני אשאל אותך, האם טענת לנו פה סג'סטשן או שעשיתי איתה עסקה כדי שנטפל, כדי שנוריד אותו? שיר, השקר הזה לא יעבוד לך, רדי ממשיתות הזאת. רוצה לדעת מה החוק. מערבולת, תרגיש חופשי להתעלם ממנה, זה מה שרוב האנשים עושים. וואו, ערן, איפה היו הטלות האלה שלך קודם? וואו, כן. היא פשוט, היא בינתיים לא אומרת כלום, ממשיכה, היא לוקחת עוד לגימה מה... דבר. שיר, אני חושב שאולי כדאי שניתן לה כמה רגע, אם היא רק נפלה לא מזמן. אנחנו ניתן לך קצת מרחב. שיר, בואי. אני מתחיל איתכם. אני בסוף אצטרך להוריד גם אותך אם תמשיך לסכן אותנו ככה. הייתי רוצה לראות אותך מנסה, שיר. אוקיי, אתם שומעים... אני עשיתי מלא קרבות. אתם פחות כמה שניות אחרי שאתם הולכים, אתם שומעים אותה כזה ככה ממש מגרד את המנות האחרונות ממה שיש שם ולוגם את עצמה. דוחה, אבל שימושי. אני מניחה ש... תודה, מגיע לכם. שום דבר, אנחנו עושים את זה כל הזמן. מי דייד מסתובב את הלאה? מתי שתרצי. אבל מבחינת העניין של הסיכון וזה שהוא הרנדור כאן תמיד, איך זה פועל? את מוזמנת לבוא לבדוק, והיא מסמנת ככה לאברוס לזוז רגע הצידה, ניגשת אליו, תופסת בחד הידיים שלו ומתחילה לגרור אותו מורד המסדרון, משאירה שובל דם גדול מאחוריו. אוקיי. אני שואל אותה בדרך מה השיקוי הזה עשה לה, כי היא לא נראית לי הרבה פחות. הרבה פחות מה? השיקוי הזה הוא בשביל מי שבדיוק עשה את המבחן להחזיר קצת כוחות קסם. אין הרבה, אבל משהו ממה שיש. היא ניגשת לפה ובלי שום בעיות פותחת הדלת ו... שנייה, אתם רואים שפה יושבת עוד טיפלינגית לבושה כמעט אותו הדבר ליד שולחן וקוראת ספר. וכשהדלת נפתחת אני מסתכלת לכיוונכם. אני
וכשאתם פותחים את הדלת, אז מסתכלת כיוונכם, והיא רואה את אחותה גוררת את ניילס מהדעת שלו, והיא מסתכלת עליה ושאלת, הוא ניסה שוב. כן, הפעם הוא לא הצליח, בצורה טרמינלית. והיא ממשיכה לגרור אותו לפה, ופה היא פשוט עוזבת אותו. משאירה אותו על הרצפה. מידנייט פונה לשתי הטיפלינגיות. למה קוסם של תאי יש לו אישו איתכם? גלגלי אינסייט. מידנייט אינסייט. כאילו, אוקיי. כן. יותר רוח מזה. זה ריסם בייס, זה די עוזר. בדיוק. רגע, אני רוצה אינספיריישן. גלגל שוב. אוקיי. יש לי שש. זה נגיד, הזדמנות נהדרת. כן. יפה. או, יאה, עברת את העשר. שיבור. לא הייתי מופתע אם היה מגלגל שוב אחד. אוקיי, מה הייתה השאלה בדיוק? היא שואלת למה לקוסם איתי יש בעיות עם שני החיות. אני חושב שפשוט לא אוהב את זה, מערבולת מדברת, אני חושב שפשוט לא אוהב אותי ואת אחותי, הוא הציק לנו כל הזמן שעדיינו פה, וזאת הוא אחת הסיבות למה אנחנו מחפשות לצאת מכאן. את לא חושבת אולי הוא פשוט גרסה שלא נמשוך לך בעצמות? או מידנייט הוא ניסה להרוג אותך. היא מטה את הראש לכיוונך ומרימה גבה אחת, בזמן הזה מידנייט קולטת שאחותה שיושבת ליד הכיסא ומסתכלת, משתדלת מאוד מאוד לשמור את עצמה, לא לזוז, לא לרעוד, לא לגלות שום סימן, אבל מידנייט מזהה שהיא מנסה, שהיא מסתירה משהו. מידנייט מתקרבת, שמה את הידיים על השולחן ופשוט מטפסת על השולחן, ככה שהיא עומדת על השולחן, מולה ומוציאה כף עץ, פוינטינג טו הר. מה את מסתירה? אני לא יודעת מה את דברת. צל, לא התכוונתי לעשות את זה. צל ניגש ליד ואומר, בשם לורד קיירו, האם את ניסית להרוג את אחותך? אינסייט. מידיין מסגל את מה? גרגל אינסייט. ומידנייט מתקלת, ועוד שאלה ממנו, האם את מוצאת את קיירו סקסי? אתה שואל את אחותו? כן. אני מסתכל לך, לא הולך. מי זה קיירו? אוקיי, בשלב הזה את יכולה להתעלם גם ממידנייט. מאוד קשה להתעלם ממידנייט נמצאת על השולחן עם קו עץ. כשהיא עונה לצל, אז היא אומרת, להרוג את אחותי, מה פתאום, אני מנסה להציל אותה. והיא נשמעת מאוד אמינה. זאת אומרת, זה התגובה המיידית של מישהי שלא שקרה. אני מסתובב אל קיירו ואומר לו, לורד קיירו, נראית לי אמינה. ובראש אני אומר, Dude, you owe me so freaking much for doing this. אוקיי, שנייה, אלון, תפתח את הספר לחשי המלא שלך. מה? תפתח את הספר לחשי המלא שלך. אוקיי. Detect magic? רגע. קבל. אולי יותר קל לעשות את זה. אוקיי, דיטקט מג'יק. יש? כן. מייג' ארמור? כן. מג'יק מיסייל? רגע. לא. אז יש לך שם מג'יק מיסייל, אתה יכול להעתיק. שילד. רגע. שילד יש לו. שילד יש לו, כן. מיסטי סטפ, סג'סטשן, אנימייט דד, קאונטר ספל, פיירבול, גרייטר אינביזיביליטי, אי סטורם וקורן אוף קולד. בהחלט, אנימייט דד זה... נראה לי הספר איבד שלושה נפים. כן, אתם רואים את אברוס, לוקח את הספר, תולש דף, ושורף אותו כזה
No! Anime! Dead! היא מסתכלת ככה, היא מסתכלת על מידנייט, היא נשנת על השולחן כאן, מסתכלת על מידנייט. הוא מאוד מרוכז בעצמו. אולי מקל טיפה את הקור עמוק בתחת? היא מסתכלת על הקו עץ. כן, כנראה שהוא כן. אז היא ככה מסתכלת על... היא מסתובבת ומסתכלת על אחותה. אז מי החברים החדשים שלכם? מי החברים החדשים שלך? אני מתקח משהו בתחת. ולפני זה מערבולת ככה אומרת everyone, אלימות, אלימות, everyone. אלימות? אלימות. אלימות קוראים לך? כן. אלימות. אני מבין שאת רוצה אותה שנפעל לפי השם שלך. לא, רגע. מה אתה יודע על איך שזדים מקבלים את השם שלהם? אוקיי. מידנייט מסתכלת? שלום. מה אני יודע על זה? זה נשמע מעניין. טיפלינגים נקראים על ידי האספקט שלהם. זהו, זה יותר עניין של... בדרך כלל זדים מוקעים מהחברה, בעיקרון... למעלה מציפיתי ממך לקרוא דבר כזה, אם אתה משחק זד, אז תקרא את הדף לפחות. בעיקרון, בגלל שזדים הם סוג של החלאה, איפשהו סוג של 50% בן אנוש, 50% שד או שטן, אז הם מוקעים מהחברה כמעט תמיד, ולכן הם לא שומרים את השם שהם קיבלו בלידה, אלא בוחרים לעצמם שם בהתאם למה שהם חושבים שמאפיין אותם, או האידיאל שהם מנסים לקיים. אני רוצה לומר, זדים בדרך כלל זה הצאצאים של חצאי שדים, זה הרבה פחות מחצי. זהו, זה תלוי לאיזה כיוון הם רוצים לפנות בהקשר של החיים שלהם. אבל זה, או טיפלינג, אני אומר טיפלינג זה יותר מגניב, אבל בגלל של טיפלינג נולד שיש או הורי אחד או שני טיפלינג, לא? או הורה אחד או שניהם טיפלינג, או שטן או שד איפשהו באילן יוחסין. כן, הוא יכול... רגע, לפני שאני מאבד את המומנט... יכול להיות שסבא שלך היה שטן, ועכשיו זה קורה לך. לפני שאני מאבד את המומנט, אתם שומעים בקשר... קיירו, רק heads up, בשלב שבו אתה עוד יכול להחליף, אבל זה הדדליין. מידנייט דופק לך מבט של... אני ממליץ לך לא לבחור באלימות. לא, הוא זד, יכול להיות שזה מה שמחפש, אני לא סגור על זה. אוקיי. אז בהתאם להסברה הזאת, אז אלימות כזה, שלום. אני לא יודע למה לקיירו לא קוראים אכזריות. מידנייט פונה לאלימות שנמצאת בגובה עיניים. שלום, אני מידנייט, זה קיירו, זה צל, אברוס וטמבלית. שיר. זה לא רק שיר, היא מצביעה על הבחור, הוא לדוגמה פגש את כאב, יש לי שתי שמות. אלימות מסתובבת אל צל ומתקרבת קצת אליו ולוחשת, שיר או טמבלית? שיר, כאב, ואנחנו מגדירים אותה טמבלית. שיר הוא כאב. צל עונה לה, המטרה של שם זה שכולם ידעו על מי את מדברת, כולם ידעו על מי את מדברת. אני פמיליאר, נעים להכיר. את פמיליאר. כן. את קצת גדולה מדי, לא? ומדברת, בשפה אנושית. הפמיליאר השני הוא הרבה יותר גדול. מה? הרבה יותר גדול. כן. היא מדברת על הרבה יותר. לא, אני יודע את זה, אבל היא לא יודעת את זה. כן. לא, יש שלושה פמיליארד שם, לא? הדרקון הוא מישהו שנכנס ולא היה אמור להיות. הדרקון פולש, ההומונקולוס היה עצבני. ההומונקולוס הוא ענק, ואני פמיליארד.
אני מגיע מיתירה של מדגוק. בדיוק. מדגוף. הנה זה שוב. בינתיים מרבולת ככה בא מאחורי מניחה על היד על הכתף. איך העונש בינתיים? וככה היא לוקחת את הספר ומסובבת אותו, וזה משהו בסגנון של לא, זה ספר שהוא סוג של ההיסטוריה של איזשהו אפיק נידח של של conjuration magic מלפני 1000 שנה או משהו כזה, ומראה לה את הספר הזה גם אחרי שהיא כבר לקחה אותו ונידע אותו במקום למקום, עדיין מלא אבק. מה את חושבת? ונכנע את החזרה. רק עוד אין סוף שעות עד אורחת הערב. מידנייט מסתכלת על הספר מלמעלה כזה. שירי מסתכלת על הספר סל רזליטיישן ובנקת אהבה. הוא אומר, אז ואז היא רואה אותך, היא רואה אותך עושה את זה, ואז מסתכלת עליך ואומרת, למה באמת גם אני יכולתי לעשות את זה, זה פשוט הרגיש לי לגמרי לא נחוץ. כן, אבל לי זה הפריע. אז בכל מקרה, אני שיר, אני לא רוצה שאת נחמדה, אז אני לא רוצה שתפגש לי את הכאב כמו שהוא פגעת, השמות אומרים איך אני מתנהגת אליו. אז עדיף לך לקרוא לי שיר, ואני לא טמבלית, אני טיפשה. זה הבדל גדול. היא מסתכלת על שיר, ואז על כל השאר, ובעיקר מידנייט, ואומרת, actually the difference is lost upon me. שיר, לא היה לכם את המפגש עם המנהל או משהו? כן, צריכה ללכת את זה, אבל התור שלי זה אחרי מידנייט, ומידנייט צריכה ללכת בערב. שנייה, המשימה שלכם ללכת למנהל הייתה ללכת עכשיו, זו הסיבה שאנחנו נמצאים כעת כרגע. לא, רצינו לדעת לאיפה ללכת. שם, שתיהן מצביעות לכיוון הזה. מיני עושה ביי, קופצת מהשולחן ומתחילה ללכת. יש לך כמה שעות, לא? טוב, נו, תהני. כן, נראה צריכה לסיים את, וככה, מדוחתפת עוד כמה דפים קדימה. כל זה, לפני ארוחת הערב, לכתוב על זה סיכום, ולשטוף את הכלים אחרי שכולם סמים. מידנייט צועקת תוך כדי שהיא הולכת כזה. יש לזה עוד שני כרכים, רק שתדעי. וברגע שאת אומרת את זה כזה, איך נכנס לצרה הזאת מלכתחילה? הסתבכת עם בקטטיים מישהו? אירן, אני בחדר, צריך רק הולך לרשום דברים. אוקיי. לרשום תוויות. בואו רק נגיד שפעם הבאה שמגיע מרצה אורח לבית ספר, גם אם הוא מדבר שטויות, אל תגידו לו שהוא מדבר שטויות. Diplomacy is not disguise of honesty. Say what you want. עצה ממני אלייך, אני מקווה את רוצה להישאר פה, זה דברים כאלה יכולים לגרום לך להגיע לכאן. האמת זה דבר מסוכן שיכול לפגוע באנשים, בגלל זה לפעמים צריך לשקר ולפעמים צריך להפחיד אנשים עד שהם בורחים לדמעות. כן, וכשאם מינט הולכת למשרד פה, אז סטינג, דאג על סטינג. אז אתם רואים שיש דלת גדולה מסיבית שחוסם פה את הדרך, ויש עליה פשוט פלק מברונזה שכתוב עליו משרדו של המנהל, נא לדפוק על הדלת. מינט מתיישבת ומחכה. הסימונים האלו, איך צל עושה אותם? זה בתור איבסקנט? מה הוא כותב? איך? חומר. Headmaster's Office. חומר. איך שאתה מסיים, איך זה נראה? עם גיר. לא, זה נראה כמו חריצים טבעיים בסלע, כאילו כמו שזה היה קודם.
Nearly invisible to the naked eye. As much as I can do it. אתה עושה סטייל של ברייל על הקיר? נכון, אני יודע, עשיתי את זה למקומות יואל. לא, כסטיפקאנט. הרעיון להשתמש בברייל כסטיפקאנט, זה רעיון יוני. כן, עשיתי את זה בקומות מסוימים, זה רעיון נפלא. אוקיי, אז מה אתם עושים? שיר שואלת את מידנייט, את רוצה לשחק בקוביות? עד שיר, ואז אני אשחק לבד? מידנייט באה, מתיישבת, ואז קמה, ואז מתיישבת ליד על השולחן וקוראת תוך כדי שהבחורה שנייה קוראת. אז בשלב הזה מרבולת אומרת, אם זה כל מה שאתם צריכים, אז מסלחו לי, אני הולכת לנוח עד ארוחת ערב. מערבולת, אפשר שנייה? אני ניגש למערבולת ואני אומר לה בגדול, אני מחפש כספת. אני יודע שהיא נמצאת בסביבה, לא יודע אם היא נמצאת ספציפית פה, ותהיתי אם את בתור מישהי שמשויכת לספר יודעת על איזושהי כספת עקומה. יש פה כל מיני מקומות שמורים שאני מניחה שאם אתם תיכנסו לבית ספר יתנו לכם להיכנס אליהם, ובטוח המנהל מחזיק משהו, יש לו כנראה איזשהו משהו בחדר שלו, די בטוחה שכן. חוץ מזה, לא נראה לי. האם זיהית איזשהו סמל על אחד החדרים האלה שאת יכולה לתאר לי רמז חיה כלשהי שאם את יודעת מה יהיה את יודעת להגיד לי? היא שוב ככה נתת ראש. מה? אתה מדבר יותר שטויות ממני, צל. וזה בעיקרון עזרה לבסף. אני מחפש כספת מסומנת על ידי אמל של חיה. אם אני אראה אחת מעכשיו ועד ארוחת הערב, אני אגיד לכם? אני אשמח. תודה רבה לך. אוקיי. ואז אני נשען ואני אומר לה קלורד קיירו לייקס יו. היא לוקחת עוד צד אחד, עוצרת, ואז פשיחה ללכת. דרך אגב, את בסכנה כי את פצועה עכשיו, אני יכולה לעזור לה. אני אלך לנוח, הכל יהיה בסדר, תודה, ביי. בהצלחה ונשאר בחיים. ואתה רואה, מי שעם ראיית חושך ארוכה יכול לראות ניגשת ככה לקצה המסדרון, ואז מסתכל עצמו לו? ממשיכה. אינסייט, האם ראיתי אותה מסמיקה כשאמרתי את זה? גלגל אינסייט בחיסרון. היא טיפלינג בצבע אדום. שיר תנסה לנוע בסטלף על המטאטה להסתכל צד שמאל מה היה שם כדי להבין על מה היא הסתכלה. ערן. אמרתי אינסייט. לאן שיר מסתכלת? שיר עושה סטלף לכאן ומסתכלת על מה היא הסתכלה. יש פה מסדרון, יש פה שש דלתות יוצאות ממנו. ואני חושב שיכולה מכאן לראות שפה כתוב ספייט, פה כתוב קריאנה. איבדתי את ה... פשוט תיכנס מהר. לראות מה כתוב, עדיין בסטנה ותצא אחרי ערן. אז על זה כתוב אינספיריישן כדי שזה יהיה נורמל רול. על זה כתוב, על זה כתוב קרסטיס, על זה כתוב ספלוסק, פה כתוב אלן, וכאן כתוב ניילס. תכנסי לניילס, תכנסי לניילס, הוא מת, יש רמי לשתוד אותו. נפון, ניילס ערן, אינספיריישן כדי שזה יהיה נורמל רול. אוקיי, שיר בודקת, רגע, סיכם לא. I waste my inspiration upon. אתה לא יכול בטוח אם היא סמיקה כי סקעת אליה מאחורה, אבל זה באמת נראה כאילו, היא עצרה לרגע לחשוב על זה, זה לא כאילו התעלמה לחלוטין. ערן, כן. שיר הולכת. I think you have an in, man, I think you have an in. שיר הולכת, לוקחת את הגופה שלו. והולכת עם הגופה כדי להשתמש ביד שלו כדי לפתוח את הדלת שלו. ברגע שאת ניגשת לגופה ומרימה, פשוט מרימה אותה ומתחילה לגרור אותה,
הדלת פה נפתחת ואתם רואים אתם רואים את המנהל ככה עומד עם פשוט מזיז את הדלת ועומד עם ידיים של אבות. מה קורה כאן? רציתי להשתמש בגוף שלו כדי לנסות לראות מה יש לו בחדר ואם יש שם משהו שווה. אתם עשיתם את זה? לא, כן, בעיקרון הוא התקרף קודם ותלמידה אחרת שלך ואנחנו הגענו עליה, זה מה שקרה. בעיקרון הוא ניסה, הוא פעל נגדנו בצורה עקיפה וזה מספיק בשבילי כדי שנהרוג אותו. אתם רואים ככה את ה... אין סיבה לשקר לך, זה מסוכן מדי. אתם רואים את המנהל קורע ברך ליד הגופה, תופס בקולר שלו, מרים אותו קצת כדי שיכול להסתכל על הפנים שלו. ניילס, אם לא היית כל כך רודף מוות. ועוזב אותו, נותן לו לשפול לרצפן. אם לא אכפת לכם לנקות את הבלגן, אני אשמח. והוא... אז רק בבקשה, כי לנקות את הבלגן צריכה גם להיכנס לחדר שלו אם אפשר? אנחנו ננקה אותו אחר כך, אבל הוא מצפיע פחות לכיוון כללי דרום מזרח ואומר אם תפנו שמאלה לפני חדר האימון קוסמים אז תגיעו ל... איך הוא קורא לזה? לחדר השיקויים שלנו. יש שם... לא, למה נאמרתי? יותר טוב. האם כבר עברתם ליד חדרי הסטודנטים? ראינו שיש כמה פה וכמה פה מעבר לקירות. אז ראיתם את עוגן הפסולת שלנו, שם יהיה מקום טוב בשבילו. אוקיי, בסדר. ואז הוא מסתובב ללכת אבל עוצר לרגע ואז בא לפה ומסתכל על הקיר. הוא מסתכל מסביב ופשוט מניף את היד שלו וכל הסימנים שצל עשה נעלמים והוא מסתכל על כולכם וכאמר אין שום צורך, יש לי שלט על הדלת והוא חוזר פנימה. אפשר לשים אז את השלט על הדלת? עשה קונטרול Z למחיקה הזאת. זה יראה לנו שזה מה שכתוב על הדלת. נה אז ערן שיר וניחה את הגופה על המטה, פשוט נלכת עם אף הלאט מסע פרזטיישן מסתכלת לאחור, מורידה אותו, אף הלאחור, מנקה אותו שובה לחדש. כן, לא? אז לדבר פשוב עליו את הטבע ונקה מאחוריה את השובל שנוצר עד שהיא מגיעה לסל צולת ומפילה אותו לבפנים. אבל לפני זה היא מורידה את כל מה שיש עליו ומפילה אותו ארוך כדי שנוכל לבדוק אם יש משהו לקחת. זה רעיון טוב. אוקיי, אז אתה כבר ראית שם, אתה יודעים את הדרך, פשוט זורקים אותו שם בפנים. שאלה עכשיו להדמאסטר. שאלה להדמאסטר? הוא חזר פנימה. אלימות? רגע, את מפשיטה אותו? את הכל, היא מפשיטה אותו, מהכל זורקת את הרעות ולפתחה ובודקת בדרך מה יש שם ומבקשת לאברוס. יש לו את הגלימות האדומות שלו, אברוס ולקח את הספר לחשים ויש עליו פיגיון פשוט. גלימות אדומות ופגיון פשוט סתום. עדיין בתוך לא יודעת לראות אם זה פותח את הדלתות פה. כן, האמת, שדה. היא גם תחתוך לו את היד ותעטוף אותה בסק. רק לוודא אם יד זה מספיק. לפחות זה לא את הראש. מה? כן, יופי. The love tonight. כמובן. אלימות, אני מניח שעכשיו זה לא זמן לדבר, אבל הבנתי מה חותך שאולי אנחנו יכולים לדבר על משהו אחר כך, אולי נוכל לעזור לכם במשהו. מה היא אמרה לכם? היא אמרה משהו מסוים. ואני באופן אישי
אשמח לעזור לכם אם אני יכול. אני חושב שאת יודעת, אנחנו הטיפים צריכים להישאר ביחד. אם אנחנו לא לעצמנו, אז למי אנחנו? טוב, כבר אמרתי לכם איפה אני אהיה כל היום. כאן? כאן עד ארוחת הערב, ואז בשטיפת כלים, עד סט הנשמה. את לא הולכת לישון מתישהו היום? חוזרת למגורים? בתקווה זה יהיה היום. יכול להיות שאת לא תשנייה היום? אני מקווה שלפחות אני יכול להגיע לישון לא נורא מאוחר. איזה מין סוג של בית ספר זה? אני חשבתי שהמקום שאני גדלתי בו היה זווה. משמעת של קוסמים. נשמע כאילו לך חיים די טובים. ואני דווקא חשבתי שקוסמים... מה שאני בסדר דווקא. זהו, לפחות פה אתה יודע שיש להם שלוש ארוחות ביום מוגשות אליהם, יש להם גג מעל הראש, יש להם מקום לישון בו. ואני חושבתי שדווקא לקוסמים יהיה חשוב השינה הארוכה שלהם. מתי שאני אקום, אני אקום, מקסים אני אחר לשיעורי בוקר. הבנתי, אז אולי אז אני אדבר על זה עם הספקת היום והיא תוכל אולי להתקן אותה. אוקיי. מידנייט אומרת, פה תהיית בפסוק. מה? על מה? היא יושבת ליד הספר, כאילו. כן, אז היא מתכוונת, היא שואלת למה היא מתכוונת. סתם, כאילו. האות הזו, לא כותבים אותה. ככה, כותבים אותה. ככה, אני לא עושה בפינה הזאת בצורה הנכונה. זה ספר בן אלף. למי אכפת? וואו, את לא תגיעי רחוק. לא פה. האמת אולי התפנה לי עכשיו קצת זמן לדבר איתה, גם ככה אני... פלור 9, נכון? כן, זה קומה 9. האמת שהתפנה לי עכשיו קצת זמן, כרגע אין לי משהו מיוחד שהייתי רוצה לעשות, אז אולי נדבר איתה עכשיו איך אני מגיע למגורים, כאן נפונה שמאלה. היא פשוט מצביעה לכיוון מידנייט, אבל כנראה שתכוונת דרך הקיר. והיא אומרת, תוכל פשוט זה איפשהו שם, תוכל פשוט להמשיך אחרי מסדרון פה ואתם תגיעו לזה מתישהו. יש לך מושג איך מישהו יכול לפתוח את הדלתות כאן שהוא לא לומד כאן, כי אני לעשות עם סוג של בעיה. לא, זה חלק מהקטע עם המקום הזה, אתה נכנס לאן שמותר לך להיכנס. אני רוצה ששיר תגלגל אינסייט. אינסייט. שיר גם בא לשאול משהו, אבל אחרי האינסייט תשאל. אינסייט, אתה יודע מה, אינספיריישן. עשית אחד. well spent. הוא כנראה לא ניסה יותר מדי להסתיר את זה, אבל רק מכיוון ששיר הייתה קרובה והסתכלה עליו כשהוא עשה את זה. אפשר לראות שכשהמנהל בדק את הגופה וראה מה עשיתם, איזה חצי חיוך קטן לעצמו. דרך אגב, תגידי, למה המנהל שלכם שמח שניילס קיק היא עושה עם האצבע ככה? מי שלא יכול, לא עומד בתנאים, מסולק. יש כאלה שבדרכים אלימות יותר מאחרים. וגם, גלגלי אינסייט על זה. טוב, אתה יודע מה? עוד אינספיריישן, למרות שרציתי לשמור את האינספיריישן לשאלה של שיר הרצינית, אבל סבבה. 18. וואו, אתה ממש צריך את האינספיריישן הזה. זה ברור לך שהיא לא אומרת, שהיא מדברת, היא מאמינה במה שאומרת, אבל היא לא אומרת לך את הכל. תקשיבי, אני כזה מורידה את הקסדר, חושפת את הפרצוף האסמרי על הרגש לה. אני מאוד אוהבת לפנות לאחרים בתור שיר, אבל אני לא אוהבת כשלא אומרים לי את כל האמת. אני לא אפגע בה... את אומרת את כל האמת. אני יודעת, אבל זה לא העניין. עכשיו, אני כמובן לא אפגע בך ולא אעשה לך כלום, כי עם הקשר שלכם לפיירו והכל, אבל אני אשמח אם תספרי לי מה קורה,
את העניין, ואני רוצה לדעת אם החדרים פה מוגנים גם מטלפורטציה. את רואה שהפה שלה הופך לפס דנק, והיא ככה מסתכלת עלייך, אבל את רואה והיא רואה שאת רואה, ואת רואה שהיא רואה שאת רואה, ששניכם רציניות, אבל היא פשוט אומרת לך, דדפן, אם אתם לא תלמידים בבית ספר, אז אני לא יכולה להגיד לך, אם תהיו, אז כן. אני מקווה, והעניין של הטלפורטציה לתוך חדרים, את יודעת? את יודעת? הר תחתית אמור להיות מוגן מטלפורטציה. לא, אבל אפשר בתוך הר תחתית לעשות, כמו מיסטי סטפ שאת חותך סתם, שאני עשיתי את האימן של רוב האזורים. כן, כיווני אפשר, טלפורט עצמו אי אפשר. אז, אבל אם אני רוצה לתוך החדר שפה נגיד, אלא תיאורטית. אם את יודעת שיש שם חדר ואת יכולה לכוון לשם, אמור לעבוד? תודה. והיא כזו... קיירו, להראות לך את הדרך לחדרים, אני רוצה לבדוק משהו. אוקיי, דלו נמצא, וקיירו הלך למצוא דברים. בואו נעשה רגע הפסקה של 5 דקות, נחכה לכולם שיחזרו ונניח להם למים. סבבה. אוקיי. 5 minutes, 9:55. יש לי הרגשה שאני לא מגיע לקטע של מידנייט היום. גם לי. באתי לעשות משחק של תקוי, בוא נשחק קוביות עד שעובר הזמן. לא. טוב, נו. היא רוצה רק לשדוד את החדר ולחכות, אז אני לא אעכב אותך. לא היה שום צורך להרוג את הדמות שם, אבל שיהיה. נכון. אבל שער אחרי שהגיעים אל הדמות שלו להרוג אותה. אז... nothing to do? אלון, אני רואה את התמונה שלו תפועה. משהו ממש לא זז. אלון בכלל... הוא תקוע? אני מנסה להתנגדק להתחבר. הבעיה זה של אלון, לא שלך. כן, כן. לא, עברתי לך ביטחון, נראה. לפעמים הדיסקורד עושה בעיות על שטויות, חצי גמורות. ערן! מבחינתי אין שום בעיה שתגידו, שיואל יגיד ואתם תסכימו שפשוט אתם סתם מסתובבים עד ארוחת ערב ואז מידנט הולכת שם. אני כן קיוויתי שנגיע לפחות למידנט אם לא לשיר. אני, אם אתה רוצה לדעת אני אגיד לך מה שהיא עושה, היא בודקת אם היד הקרוטה אם זה פותח לדלת, אם לא היא מחכה שעתיים עושה דיימן של דור לבפנים, שעתיים דיימן של דור לבחוץ שדלת לו את החדר עם החור של צל, עם צל כאילו. בנו את הלון. נכון, יש לו בעיה, הוא כנראה נפל לו אינטרנט, המצלמה שלו הייתה תקועה. אז בעיקרון, כל עוד אתה לא רוצה איזה זריקה, מבחינתי אפשר לדלג על זה, שתגיד מה מצאנו שם. לא, זו סצנה שאי אפשר לדלג עליה. מה זה? זאת סצנה שאי אפשר לדלג עליה. אי אפשר, אני אמרתי, להשתגר בחדר וזה? כן. אוקיי, סבבה. זה חדר של אחד התלמידים, זה לא סתם חדר. אז בואו נגיד זה ככה, גם ככה שהיא צריכה לנוח שעתיים בשביל זה, אז זה יקרה אחרי זה של מידנייט בכל מקרה, נכון? כי עכשיו כתבת שהשעה 3 ו... בערך, כן. אז אם השעה 3... אגב, מה הפקודה שמאפשרת לך כאילו לכתוב את הפעולות של הדמות שלך עם הצבע הכתום בעיר? לא שמי. לא יודע ב-IRC לפני 20 שנה? לא, איך עשית את זה? האם השתמשת ב-IRC? IRC לא. לא? לא. אוקיי. סלאש מי. סלאש מי, אוקיי. הלכתי רגע ועדיין שמעתי אתכם. למרות שאם אתם עושים את זה, ואני אגיד לך גם לשחר, תעבירו את הטוקינג אז לדמות שלכם, ואז יהיה יותר הגיוני מה שכתוב שם. כן, הנה, עכשיו אני רואה את זה של הדמות, לא רואה? מה להעביר? את הטוקינג לדמות,
כדי שזה יהיה ככה למשל. כן. אני עדיין עובד על התמונה של שיר, זה קומישן שיקח לו עוד כמה שבועות להיות מוכן, כי שילמתי הרבה. שיר, אתה מחכה קומישן, מגניב. זה דמות שאני אוהב, אני עושה. האמת אולי אני גם רוצה לעשות אחד. אגב, לא שמעתי אותך, אני יכול לענות לך עכשיו אם אתה רוצה שנדבר על זה כבר בסוף המפגש. מה? על מה שהוא אמר, כן, שלא היה חייב להראות את הדמות הקודמת ושאולי לא נספיק להגיע אליו. לקטע. מה? לא הבנתי. יאל אמר שאולי לא מספיק להגיע היום לקטע של מידנייט, וגם שהוא התלונן שלא חייב להרוג את הדמות הקודמת שנלחמנו בה. זה נכון, אתם רוצים לנהל את הדיון הזה בתוך הדמות, תרגיש חופשי, אם אתם רוצים לדלג לארוחת הערב ואחרי זה, אם אתם רוצים לדלג לאיזושהי סצנה מסוימת, תגידו. אוקיי, אני יודע מה זה יהיה, בוא נדבר על זה אחר כך, בסוף. בכל מקרה, התוכנית שלי כרגע בתור, אני פשוט התכוונתי ללכת לחדרים איפה שמערבולת ונסות לדבר איתה על מה היא צריכה ואיך אני יכול לעזור לה ללכת מהמקום הזה, כי אני יודע שהיא לא רוצה להיות כאן. אוקיי, אז אתה מסתובב לבד. כן. אז אתה תלך לפה, ואז לכאן, ומה אתה, ואם אתה זוכר מה צריך לעשות פה? בוא נראה, רגע, בוא נראה, שנייה. היא עולה למעלה. האם אני זוכר מה צריך לעשות כאן? כן. וואו, אני לא בטוח, מה זה הפסל הזה שמולי? טוב, אתה רואה במשך המסדרון וההתפסלות, יש פסל של מדוזה, כל הנחשים בשיער, מחזיקה את השדרה של קשת, בלי מיתר, אבל מחזיקה אותה כאילו היא מותחת לאחור איזשהו חץ, אבל אין שם חץ. וזה מכוון ישירות בכיוונך. באמת אני לא זוכר. אז אתה ממשיך ללכת. אוקיי, כן, אני ממשיך ללכת, אני ממשיך. אתה ממשיך ללכת, ואתה מגיע לפה, ואתה דורך על הרצפה, אתה שומע קלינק, ואז אתה רואה בהבזק, המדוזה פשוט ככה מופיע איזשהו חצי רקרק מבהיק ואף לכיוונך. כמובן. אבן בתמונה. לא פוגע. אז כזה עובר לך על הראש, ואתה חושב לך הולי שיט, that was close. חברים, מישהו כאן זוכר מה אנחנו עושים עם הפסל של המדוזה שיורה על חלקי? יש את האבן על השרביט בתמונה. קוסם קונג'ריישן, שיר אומרת. אל תדאג, המנהל יודע שהסתכלתי. עוד פעם, את רוצה שאני אעשה קסם קונג'ריישן? קוסם עם גנימות של קונג'ריישן, תלחץ על האבן של השרביט שלו. הקוסם יודע שהסתכלתי על איך מנטרלים את המלכודת, אז תהיה מודע לזה. לא, אתה מגיע לפה, וכבר עברתם פה, אז אתה יודע שפה יש את המגורי סטודנטים השניים. אוקיי, אז אני מגיע ודופק על הדלת. שום דבר לא קורה. אוקיי, אני מנסה לפתוח את הדלת. הדלת הזאת נפתחת, ואתה מסוגל להיכנס. נסגרתי על אחריך. ואתה רואה שבאמת, פה כתוב מערבולת, פה כתוב ינטל, פה כתוב אלימות, ופה כתוב ירק. אוקיי, הולך לדלת של מערבולת ודופק. אתה שומע חצי הנחה, חצי צעקה חלשה מרחוק. מי זה ומה אתם רוצים? זה קיירו, חשבתי שאולי נוכל לדבר על מה שרצית. זה יכול להיות מחר, באמת שאני זכותה היום. אין בעיות. לילה טוב. עוד משהו שאתה עושה? לא, תשאיר הפרחים מיד הדלת. כן, מה שיר עושה? מה מישהו אחר עושה? אני רוצה, צר רוצה לדבר בבקשה עם מידנייט. מידנייט יושבת... פוס, אבור, תנסה לחזור לחדר נראה לי. אוקיי. לחדר האורחים שלכם?
רק משהו אחד שאני עושה לפני שאני חוזר, אני שם את עוקץ שבן. רגע, איפה אתה שם את עוקץ? כאן, במסדרון הזה. ולאן, ואתה הולך לחדר אורחים שוב? זה אני אומר לה, אם אתה צריכה אותי לתקשר, אז עוקץ נמצא כאן במסדרון. ואברוס גם הולך לחדר אורחים. אוקיי, מה... שאומרת, אברוס, אבל אם אנחנו משחקים, אני צריכה לחכות פה שעתיים לפחות, אז... ואני צריכה כנראה שגם אצל, היא אומרת. מה, רגע, מה הקשר? היא אומרת בעוד, אצל אני צריכה עוד שעתיים כדי לשדוד את החדר של מי שמת, ואני רוצה שבנים, אם אנחנו רוצים לשחק דרגון, שאני צריכה שתהיה פה. כי אני מחכה כאן. אוקיי, אנחנו משחקים דרגון שעתיים. אני רציתי לכתוב דברים. וללמוד באקדמיה לקוסמים, אבל בסדר. לא מכריחה אותך. בסדר, לא, הכל טוב, הכל בסדר, אני אנצל את הזמן שלי לשחק איתך. שח. טוב, אז אני מתנגן בטובה במקום, אם אתה עולה. יש פה שולחן, את יכולה לשבת וללמוד פה, אם תנגני זה יפריע ללימודים. מידנייט, אפשר לדבר איתך כן, ככה, כשאתם מדברים סביבה ואתם מאיימים עליה במשחק שח ובליגון בטובה, זה כן שלכם, כמה שאני שונאת את מה שאני צריכה לעשות כרגע, אני עדיין צריכה להגיש על זה דוח מחר בבוקר, אז אתם יכולים לקחת את הדיון שלכם למקום אחר, עדיף. מידנייט, יכולה לעבור רגע? כן, כן. אני פשוט אשן. אל, פשוט עטיל סיילנס. אני פשוט ללכת לישון ושיר נראית כמו גופה. זהו, פה יש דלת וכתוב עליה, יש עליה גם פלאק כזה שכתוב עליו חדר מנוחה. קול. אני מנסה לפתוח את הדלת. הדלת לא נפתחת. אברוס, אתה יכול לבוא רגע? לפתוח את הדלת? לאברוס הדלת נפתחת? זאת למטה או למעלה? ומה שאתם רואים פה זה באמת חדר מנוחה. יש פה כמה כיסאות, שולחן, באמת שולחן שבאמת אפשר לשחק על המשחק אם רוצים. יש כמה שולחנות נוספים. יש ממש סוג של... פר עם כיסאות לידו וכמה בקבוקי יין וליקר במדף מאחורה, ויש אפילו דארטבורד על אחד הקירות, על הקיר המערבי, עם כשכל חץ נראה כמו סטירג' בעמדת תקיפה. ופה יש... מה זה? לאן זה מוביל? רגע, פה יושב אלף אפל ראו, פשוט על השולחן שלו יש ספרים ומגילות, הכל ככה פרוס קצת מבולגן. תל, תראה אם יש איזה משהו שמעניין אותך ותשיג לי. והוא ככה מסתכל לך, יש תכנסים, שלום, אתם נהיה חדשים? אני מסתכל על מה שהוא עושה. גלגל ארקנה. 16... הוא מעתיק לחשים, זה מה שבטוח. וכשאתה מסתכל יותר מקרוב, הוא קצת... וכשהוא כל שמסתכל הוא ככה... אקסקיוז מי? אבל אתה מספיק לקלוט שהוא מעתיק לג'נד לור. זה כסף מאוד מעניין יש לך פה. כן? שלי? אני כבר כמה שעות עובד על זה? אני כבר כמה שעות עובד על זה, אני מבקש שלא תפריע. אני שואל אם אתה מעוניין להחליף. קסם בקסם. אולי, אבל קודם תן לי לסיים את זה. כמה זמן... השם שלך רק? השם שלי הוא אלן. אלן! אלן... אלן תנורתל. אלן תנורתל, אוקיי. אלן שיר שולפת בקבוק כזה, כן, ליקר יסבן רפא, נראה לי טוב, מהבר, והיא הולכת... תגיד, אתה קשור למשפחה של אל פפל שפגשתי בקומה? למעלה שנגות שיעבדו ואמר לי לבקר אותו בבית שלו? האם פגשתם מישהו ממשפחת הנורטל? אני לא זוכרת, כך הוא נראה, הוא עושה לו מיינר אילוז'ן, הוא נראה לך כך?
לא, לא מכיר. אתה במשפחות של האר או במשפחות אחרות? לא, באתי לפה ללמוד. אז אתה לא קשור, בסדר, אז לא משנה. אוקיי. והיא מתיישבת על הבר עצמו ומתחילה לשתות מהליקר. כן, תרגיש חופשי, זה מתמלא מעצמו. או כמה ימים. אם אני עכשיו אין ביה שוב ושוב ושוב ושוב, יש מעט מאוד סיכוי שכל הזמן יצא אותו המספר. אתה מקשקש על הסתברות, נכון? לא. אני משליך מזה על הדבר הבא. אוקיי. מההתנסות שלי היא תחת יצור כאוטי. אני? ההתנהלות שלך כאוטי. ההתנהלות שלך בעיניי כאוטי. למה החלטת באופן גורף ורציף לאורך כל הקומה הזאת פה להגיד כל הזמן את האמת? שעד עכשיו זה היה רנדומלי לחלוטין. אמת ושקר הם כלי. אתה מסכים עם זה? It's a dick. Words. Words are tools. מילים באשר הם. שיר. אני חושב שכאילו הקסם שהוא לומד יכול להיות מאוד מועיל לנו. אוקיי. המחקר שלך. אז תגיד לו, אז תגיד לו שאני מוכנה לשלם בשביל שתעתיק. זה נראה לך גם שהוא פחות או יותר באמצע, ויקח לו עוד כמה שעות טובות, יש סיכוי שהוא יסיים רק מחר. אוקיי. אמת ושקר הם כלי. במקום הזה אמת יותר רווחית משקר. מה שכל בעל חיים רוצה להרוויח על מוות. אוקיי. כל אורגניזמים יש להם שתי שאיפות, להמשיך להתקיים ולהתפשט. כשאת אומרת על מוות, את מדברת על מת מהלך? לא, אני מדברת על גזע, על המשכיות של הגזע שלך. יש טיפלים פה במקום הזה למחביר בני אדם, יש מקומות שיש בני אדם יותר מאחברושים. אלפים לא מפסיקים להתקיים, גמדים הם בכל מקום, גובלינים הם בכלל צרה, אורקים הגיעו ממימד אחר כנראה, לך תדע, ויש טיבית אחד. עכשיו, תפת. שיר, את הולכת לחתוב פה אם לא תשתקי. איבדתי את כולם. איבדתי את השידור. איזה קבוצה אתה שייך, אבל אתה יכול להתחרות או עם זה או עם זה. אוקיי. עכשיו חזרתי. רוצה לפנות לאברוס. כן. אברוס. איפה ספר הקסמים שהשחטת נמצא? אברוס כאילו מכניס יד לתיק ושולף. לא השחטתי כלום, הספר בשלמות. רק לכמה דפים שאתה לא צריך.
אני לא יודע על מה אתה מדבר. היו כמה דפים חסרי משמעות, חסרי היש, הידע הזה לא צריך להתפשט, זה הכל. אני בסדר עם זה, אני צריך דפים שרשום עליהם קסם, וככל שיהיו יותר, זה יהיה יותר טוב משל בנו, שתינו. אתה צריך דפים שרשום עליהם קסם, אוקיי. אני... למה? אני אתאר רגע מה אני הייתי רוצה. בכל ספרי הקסם שאספת לאורך הדרך, יש קסמים שאתה כבר לא צריך, נכון? שכבר יש לך. כי קסמים שאני מכיר, כן. אני מציע היום, מעניין, ליצור קצת כאוס. הרבה דפים, תרשום עליהם קסם. ואם אחד בטעות ייעלם, יגיע אליך. לא אכאב לי במיוחד לגבי זה. אוקיי. סבבה. כמה דפים שרשום עליהם קסם אתה יכול לספק לצורך העניין? רגע, אני רק רוצה לבדוק משהו כדי לוודא. שיר אומרת, לכתוב קסם זה פשוט, זה שלוש עתיות. תן לי שנייה אחת לבדוק לך, אני רוצה לעשות איזה משהו, לבדוק שנייה. כדי להיות ממש בטוח, אבל זהו. אל תשכח את הספרייה של זה. לא שכחתי, יש לי את הזה. שיר, רגע. You have haste ready? כן. Does anybody have enhanced stability? עוד 3 שעות אני צריכה לשמור את כל הקסם, אז תן לי 4 שעות ויהיה משהו חלש. Amoros, do you have haste? כן, יש לי haste מוכן. אבל... enhanced stability? לא. Midnight enhanced stability? לא היום. די מבוססת היום על קומבט. אוקיי, דבר. ביי וואט. אני טיפה שיקורה, אז אל תתייחס למה שאני אומרת עכשיו. לנסות מה, צל? אתה לא תשנוד ככה. רגע. ו... זה... מה? מה אתה רוצה לעשות? אני מחפש פשוט משהו. אוקיי, סבבה. ואברוס בא ושולף את הספר של ניילס ופשוט נותן לך אותו. הנה. כל זה אני לא צריך. באמת? כן, כולם זה קסמים שיש לי או נמצאים לי בספרים אחרים. אוקיי. אוקיי. הכל בקשר. מה שאני חושב לעשות, כשכולנו יוצאים מפה, מתרחקים מפה, אני אקח ליסט, אני אכין את עצמי להטיל פה דארקנס, לעשות את ה... לגנוב את הקסם, להשאיר ערימות, ערימות של דפי קסם. זה לא יכול להשמלו את שולחן? זה לא יעבוד. למה לא? כי הדלתות פה נפתחות אך ורק לאברוס. בשנייה שתיפגש עם דלת אתה לא עובר אותה. חוץ מזה, אני בספק רב אם המקום הזה יהיה קל לשדוד כמו כל שאר המקומות שלך. אני חושב שאם תנסה את זה אתה תמצא כאן את מותך. אני לא הייתי ממליץ על זה. אני חושב שאתה לא רוצה לדבר כזה כאויב. הוא עלול להתרגש. ואם אברוס אומר שיש קסם מידנייט, אני לא מתכוון ללכת אל מול אליסטר, כן?
it's not the point. אם אתה עושה כאוס במה, במה שנקרא in-house שלו, לא במבוך שלו, בתוך החדר שלו, הוא יתרגז עליך. ובצל... אנחנו לא באמת צריכים ללכת לכיוון הזה כרגע. כאילו, הוא נראה לי שהוא יסכים להחליף איתנו את הקסם, מקסימום יש לנו דרכים. אבל אם עושה משהו זה קסם חשוב, אז כנראה גם משתלם לשלם עליו, אם זה כל כך חשוב. זה לא עניין של הקסם, זה עניין של ליצור כאוס ובלגן, אני מבינה את זה. אתה רואה ניצנוץ בעיניים של מידנייט שהיא אומרת? אתה יכול לזרוק אינסייד לראות כמה קשה לה להתנהג יפה בזמן שהיא נמצאת פה. אני אגיד לך מה אני דורש ממך, out of character. כן. אני רוצה שתעשה וויל, כלומר wisdom save כל כמה זמן, לראות אם אתה מצליח לשמור על עצמך straight as an arrow. האינטרס הוא כל כך מובהק שאין לה בעיה לשמור על זה. זה לא בא לה בדמיון או בקלות, אבל תשמור על זה. אוקיי. אנחנו בחדר של מנוחה. אם נריץ קדימה שעות, אתה כבר לקרוא לזה שורט רסט? כן, אתה יכול לעשות, אני חושב, אפילו שלוש שורט רסט. עד... מידנייט תופסת ברין... שורט רסט. שנייה, מידנייט תופסת ברין ואומרת לשיר, שיר, תופסת, תופסת! כן, כן, כן! אל קופץ בדרך ומנסה לתפוס את זה. You're a monk, דודן. שיר מנסה לרוץ, לרוץ ולתפוס... שיר מנסה לרוץ ולחסום אותך. אתלטיק? Give it to me. אקרובטיק? אקרובטיק שנייה. לא, לא, לא. שיר... לא, לא, שנייה. אני אביא לך. אני אראה לך למה הכוונה. ברגע שזה יצלח את הגלגול. חבר'ה, אפשר ברי? שיר... שיר רצה לכיוון, קופצת לתוך ברי, ובזמן ש... אני מניח שצל מצליח לתפוס את הברי, שיר דגשת בו עם הפרצוף ונופלת לרצפה. ערן, אני מניח שבשלב הזה כבר הגעתי אליהם, אם אפשר לא לראות יותר מחר שחור. כן, שם איתך שם, בוא נמרכז. אני מרימה את היד של שיר ועושה מרביצה לרצפה. אחד, שתיים, שלוש, אין אאוט. אני חושב שאתם יכולים בשלב הזה לראות שהאלף אפל כזה קצת מסתכל עליכם, אמרו חדר מנוחה, לא חדר צרכות. איך אגב, אני מבזבז את הזמן שלוש שעות גם בללמוד קסמים. תגיד תודה שאנחנו כאן רק לכמה שעות. מנה אתה צודק, ומביאה לדראו ברי אחד, תיתם, זה טוב. גלגל אינסייט. כן, כי זה עבד לנו עד עכשיו. מידנייט, הם עובדים עם רעל, יכול להיות שהוא יפחד ממני. הוא אפילו לא נוגע בזה, או לא שאתה מחכה שתניח את זה על השולחן, הוא מסתכל עלייך, ואת יודעת שהוא לא סומך על שום דבר שתתני לו, כי זה פשוט סטנדרט בתרבות שלה. זה פשוט סטנדרט מבחינתו. מידנייט תופסת את שקית עם בריז, מערבבת את הכל ומכניסה שניים לפה ונותנת לו את כל השקית. כאילו, תבחר אתה. כן, אני כבר מכיר את הסיפור הזה שבו את עמידה על הרעל שנותן לאנשים אחרים. אני אוכל באוכל תרם. הם קיבלו עכשיו אותם בריז. הוא ראה גם... גם אנחנו אבל חסינים לכל רעל. שתם ברים, תשתקו שנייה. היא מטילה היא קונג'ריישן ברי על השולחן שלו. It's a spell of food. אני אחזור ל... אוקיי, אתה צודק. רגע, רגע, זה מעשקן אותי. שמי מידנייט, אני פמיליה, ושמה את היד כזה. הוא לא לוחס לך את היד. האם להכיר, אני מניח? לאיזה בית אתה שייך? תנורטל. תנורטל.
אני לא, אין לי שם מצד בתים אלפים בשום צורה שלי, כן? אוקיי, אז היא כותבת בפנקס, עושה כאילו כותבת בפנקס, כי היא לא באמת כזה. הנורדל הם אלפים חשדנים, אנטיפטיים ולא נחמדים, סוגרת ועולכת מידה. ותקשיב לי, ברוכה הבאה לעולם אמיתי אחותי. ותקשיב לי, שיר, שקט שקט, שיר. לא, כי זה מצחיק לי איך שהיא יוצא בידניי, הוא מעליב אותך. לא, הוא דראו, הוא לא מעליב אותי, אין שום כוונת זדון. ואז היא מסתכלת על הדר. טוב, זה לא בדיוק מדויק, אבל אין שום כוונת זדון אישית מי הגאון. אין כמו בקרב אחד היום. לא הילבתי אותך, נכון? היא מסתכלת על הלאר. לא הילבתי אותך. לא, פשוט זהירות, זהירות ברורה. אם עושים דטקט מאג'יק, הדטקט הוא רק המטיל רואה, או יש ויז'ואל על שאר ה... לא, זה משהו שהוא רק המטיל, אבל רואים שהוא מטיל לזה. אוקיי. איתן, does that purify food and drink spell? כנראה הוא יבחין בלחש, בריטואל ו... אני לא חושב שיש לי את הריטואל לעשות. רגע. לא חושב שיש לך היום? טוב, בכל מקרה, שיר מניחה את היד על השולחן שלו, ועושה לו כזה. בום, תקשיב לי ותקשיב לי טוב. מה שאתה עושה עכשיו זה אלבון רציני מאוד. אתה צריך להבין שזה לא בסדר, שיש דרכים יותר נחמדות לקחות הצעות. אתה יכול לעשות לי טובה, זה לא משהו אישי נגדך, אבל אתה יכול לעזוב את החדר הזה, כי לא תפסיק לדבר עד שאתה לא תלך. אני הייתי פה קודם, אני יש לי פה עוד עבודה לעשות. בסדר גמור, אז אתה תהנה מן הספירות האלה. טיירו, אל תשקר. זאת אומרת, אז אני מבקשת... אל מתערב, הוא אומר, רבותיי, אנחנו מאוד נשמח לקיים גם מערכת יחסים עסקית עם האדון פה. אני פונה לקוסם ואומר לו, ברשותך אני אטיל פה סיילנס כדי שזה לא יפריע לך לעבוד. לא, אני צריך למסוגל לא, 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 זה לא טוב, לא טוב. על כל פנים, שיר, תפסיקי בבקשה. לא, לא, חבר'ה, שנייה, שיר בסדר פריצה. לא, לא, צל, די, נמאס לי. בוא, אני יוצאתי פה, אברוס, תפתח לי את הדלת. אני עושה לך כזה, ווינק. די, נמאס לי. אברוס, תפתח את הדלת. אחלה את הדלת. ולאן היא הולכת? בוא. היה תכנון, בבקשה. אמרתי לך מקודם, אנחנו שולדים את החדר של מי שהרגנו. מה? עכשיו בטוחים שאני יוצאת כי אני כועסת. זה כאילו, זה. כן. הוא מנסה איתה להם. אני איך שהוא בסדר עם זה, אני יוצא איתה החוצה. יאללה, אז אנחנו פועים בקיר. טוב. Let me out, please. יאללה, 3 שעות, בוא נלמד קצת קסם. מידנג מדי פעם מציצה מעל מה שאתה כותב וכזה, אתה בטוח זה האוטו זאת? אני הנחתי ש... אני מניחתי שזה אחרי 3 שעות, כי 3 שעות זה מה ששיר צריכה. אוקיי, מה היה הסדר עכשיו? אתה מוציא טייני האט ולא נותן למידנייט להיכנס. צל, זה החדר של ניילס, נכון? כן. אני יכול רק להניח? אני לא, אפשר כי יותר רע. כן. בוא, היא מניחה לך יד על הכתף, והיא עושה דיימנשן דור, פשוט הצד השני של הדלת, איתו. אוקיי. שזה. אז, מה שאתם רואים פה, זה נראה כמו חדר, אל תזוז עדיין. זה נראה כמו חדר יחסית סטנדרטי,
מיטה פשוטה, שולחן עבודה, כיסא, יש פה נייר או שניים פזורים. רגע. אוקיי. יש פה גם מקום מקום להכניס דברים, יש פה את יש פה חמש צינורות שנכנסים לתקרה, וליד המיטה עומד לו זומבי בבירור עצום. I didn't plan for that. אבל יש כרגע הוא פשוט לא עושה שום דבר, הוא עומד שם כזה מחכה. We can take him. כן, אז אוקיי, אז תן לי לפרוס את הכנפיים לפני שמתחילים, ותבדוק קודם שאין מלכודות מולנו לפני שאנחנו מתקדמים. אני אעשה investigation. אוקיי, זה investigation. מה אתה עושה? לאן אתה הולך? אני מסתכל על הרצפות, גם אם אני יורד לגובה הרצפה, מסתכל על הקירות מסביב ומחפש חורים או אי דיוקים או מה שנראה כמו קטנה לפיצוץ או השלכת פרוג'קטייל כלשהו. מה זאת אומרת? אם עכשיו היה מכוון אליך רובה, אתה מחפש את זה, אתה רואה כאילו איזשהו, אתה מחפש תחת ספייה של רובה, אתה מחפש לואה של מנוי יזרוק עליך משהו. לואה או אני חושב על המלכודת שראיתי בהתחלה של אתה דורך ואז הרצפה נופלת תחתיך, אז אי דיוקים של הרצפה, דברים כאלה. לא, אתה לא רואה פה שום דבר כזה. אז צל, קח את המצטק, אני פה תחת כנפיים, אם למקרה יש משהו על הרצפה נוריד אותו מהר. אם הוא יעשה משהו נוריד אותו מהר ונשתול את הכל. אוקיי? פרוס את כנפיים ויאללה תזוז. תביא לי גם, לפני זה תביא לי גם את החור ופותחת על הקיר, תמסור לי את מה שצריך לשמור. אוקיי, אני נותן את החור, אני עולה על המצטה, פותחת על הקיר שפותחת על הקיר ופורט את כנפיים. אוקיי, מחזיקה את השרביץ מוכן לראות אנדר ילס ברגע שהיצור הזה זז או עושה משהו. אוקיי, אל עושה צעד קדימה, כאילו צעד באוויר מרחב, כאילו הוא עדיין פשוט ככה עומד, אתה רואה שהוא מחזיק, אתה רואה שהוא מחזיק עלה עם קוצים, אבל פשוט מחזיק אותה עם הידיים לידו, וכזה כזה סוג של בוהה באוויר עם ידיים ריקות. אוקיי, אוג'קשן, התקדם עד אליו. אוקיי, אתה עומד לידו ואתה שם לב ש באמת כלוב הצלעות שלו קרוע, אפשר לראות הצלעות בפנים והן גם חלקן שבורות, יותר שלו חור פתוח במרכז הגוף, ובפנים אתה יכול לראות כל מיני דברים, כל מיני נרתיקים או מיכלים קטנים או משהו כזה. ואז ואז אתה רואה שהוא מסתובב לכיוונך ואז הוא מרים תעלה, ואני אניח שצל ושיר מהירים יותר ממנו, אז תעשו את זה לפי הסדר שאתם רוצים. I shall try and hit him and stun him. רגע, אפשר לעשות stun לאנדד ממיטב ידיעתי? מה כתוב ביכולת? stun. הם כן another creature. אתה יודע שיש את כן, זה קונסייב. אז let's try and hit him. זה הוסיף תריד אין צול. רגע, קודם צל. אז אם יש גלגולים, יהיו אותם גלגולים בדעתי. אני מניח שצל יותר מהיר, אפילו גם בקצת. אין בעיה.
בסדר גמור. ולחשוב קצת זמן, אני רוצה לעשות את זה מהר יותר, אני רוצה, כי אני עדיין כן אשמח להגיע לקטע של מידנייט היום. כן. שלוש. ראשון. פוגע. שני. פוגע. שלישי. פוגע. ובואו נתחיל עם הסטנים. 11. רגע. 16. 9. כן. שי סטנד, כמה פעמים זה לקח? אוקיי. רגע, זה גלגל ה-GM משום מה? קון. כמה קונים זה... אוקיי, את הראשון הוא עובר... הראשון, תעשה פעם... את השני, אני חושב שנחשב. זה עובר. אז השלישי לגלגל ה-D20, לראות אם זה קריט. אוקיי. השלישי היה הזה. הדגר. הדגר, כן. האמת שרציתי אותם בסדר הפוך, אבל היות וטלתי ככה, אז אנחנו נשמור על זה ככה. אל, הנה הדגר. הדרפול. וזה אומר שהסניק אטאק זה ה-4 ולא ה-6, כי רק ב-15 היה סטן. לא, זה דיון עכשיו סניק אטאק. נכון, אני אוסיף סניק אטאק. לא, סניק אטאק הוא ה-6. סבבה, בסדר. אלא אם כן אתם אומרים לי ספציפית במיוחד, אני מניח שאתם מפעילים סניק אטאק ברגע שאפשר. סבבה, אני... לא דבר על סמייט. בזמן לא הייתי בקרב עם הדמות הזאת, אז כן. אוקיי, הוא סטנד. מה שיר עושה? שיר, אז יש לך את הגלגול הראשון של המתקפה, 21 אני מניח פוגע, אז זה 14 פורס ו-10 רדיאנט. והאלדריץ' פלאסט השני יהיה 11 פורס. אז כזה, אוף, על הצד של המיטה. טוב, אתם מורידים אותו מספיק מהר והוא סטנד, אז... כן, עוד סיבוב אחד של אגרופים רגילים ממני. אז כן, קרח, והוא נופל על הרצפה, עיסה של אור ועצמות בעיקר. מה כל הדברים שהיו בתוכו? זהו, אתה ככה... שיר מנסה לא לפגוע בהם. לא לפגוע בהם. זהו, אז אחרי שזה נגמר, אתה מסתכל פנימה וכזה... וזה מריח נורא. כמו מוות רקוב. ו... שיר פרזנטיישן? כן, היא מנקה... זה יותר כמו... זה יותר כמו cover me when I get out. והוא כזה... ואתה... היא עושה על הפרזנטיישן בריח אורנים, על צל. אז אתה תחיל לך לחפור ואתה מצליח לתפוס שלושה מיכלים קטנים, ואתה מוציא בסוף מה שנראה כמו שלושה... שקט, אני אלך לישון עוד מעט. שלושה מיכלים שנראים בחוץ כמו אור שחור, איך לגודל כזה. פורטבל הול. בואו לצלצלום. אוקיי, אז תרשמו שבתוך הבור, תרשמו שבתוך הבור יש את מה שהיה בתוך הזומבי, בתוך 11F בקומה 9. זו 11F. סבבה. אין בעיה. אז זה עכשיו תקירה מהירה של החדר, ונעבור לחלק הבא. וזה מה שאתם רוצים שם. יש עוד משהו בחדר מעניין? לא. מתחת למיטה, פתחים קדים? לא. אוקיי. שיר, בלינק אס אאוט? שיר... בטח, בוא, אני אגע לך, והיא עושה דמיין שדור, החוצה. איתו, לאותה, לאיפה שעמדו מקודם. בערפל ורוד. אז... צל, תודה רבה שהרגעת אותי. הייתי באמת עצבנית, אני אכנס, אבקש סליחה ואהיה בשקט. מי לא נסה לפתוח את הדלת הזאת? האם מי לא נסה לפתוח את הדלת הזאת? מי לא מנסה להיכנס לדום טייני הארט ולא מצליחה במשך שעה, היא הפכה לחתול, התיישבה על השולחן והלכה לישון. הבנתי. טינג טינג, אברוס. אברוס בתוך דום, בתוך החדר, הוא לא שומע אתכם. אני מניח שהלינק עדיין עובד. מה? אברוס, הדלת בבקשה.
טוב, אני יוצא מהדום, פותח את הדלת. שיר עושה פרצוף עצור, מסתכלת על הדרה, אומרת, סליחה, אני מצטערת, מסתובבת, יושבת על הבר, ממשיכה לשתות. וזהו. עוד משהו שאתם רוצים לעשות? או לדלג לאנשו? נראה לי נדלג. תגיד כמה זמן עבר. אין, תגיד כמה זמן עבר. אתם יכולים, אבל זה פחות או ארבע שעות מאז השיחה עם אלימות. אז עוד שורט רסט? כש... כן, אתם יכולים לעשות שורט רסט כמה שאתם רוצים, עד שיגמר לכם כל מה שאתם יכולים לעשות. מידנייט בישיבה מזרחית, מחזיקה קלפים ככה וכזה. מסתכלת על סטן. האם יש לך שלוש? כן. תביא, מה כן? לא, איזה סוג? לא, או פאץ'. No, you can't get 50. You can get 4. שלוש, כי אתה הלכת את הדברים קשים. פחות אחרי חמת הזה, שלוש עד בתוך החדר, האלף אפל ככה נשען רגע לאחור, נוסף את העיניים, אתם רואים שהוא בטעול, באיזשהו שלב הוא התקדם קצת, הוא קטן קצת, הוא הזיז כמה דברים. אברוס יודע שהוא מתקדם לאט לאט, אבל כל חיים זה יודע כאילו פשוט בלגן את הבלגן אחרת. ואז הוא מסדר קצת השיער שלו, מתחיל לאסוף את הדברים שלו, ואחרי זה אתם שומעים פשוט קול מהדהד בצורה יחסית עדינה בחדר. ארוחת הערב מוגשת בעוד 15 דקות. סיימת? אני שואל אותו. לא, יש לי עוד כמה שעות על זה, אולי אני יכול להספיק את זה עוד היום. נראה. אוקיי, אני אדבר איתך. אברוס. כן, ידידי. אולי תטיל עליו הייסט, והוא יעשה את זה יותר מהר. הייסט לדקה, זה לא במיוחד יעיל. אני חושב שאני אגיד זה למקרה ואתה לא זוכר, אבל אברוס יודע שלהעתיק את הלחש הזה לוקח 10 שעות. והוא נראה לקראת הסוף. צריך עוד כמה. קיירו, אתה יכול להשאיר עליו את עוקץ כדי שנוכל לדאוג שאנחנו יודעים איפה הוא? אנחנו פוחדים שהוא ילך. אנחנו לא אוהבים אותו, הוא גס רוח וחשדה. הלחש חשוב. הלחש חשוב, אנחנו צריכים את הלחש, אבל אל תדאג, אני מכיר אותו, אני יכול לשלוח לו הודעות. כרגע שאלתי את עוקץ מחוץ לחדר של מערבות במידה והתרצה לתקשרת, אבל אם אתה אומר שזה חשוב מספיק, אז אני אשים את עוקץ, אבל תודיע לי עכשיו לפני שהוא מתרחק יותר מדי. נראה לי שכרגע זה לא במיוחד דחוף, אלא אם כן אתם באמת חושבים שזה יותר, אבל כאילו... אני לא מפחד שהוא יברח, אני בטוח שנוכל למצוא אותו. לשיר יש כלבים מאוד טובים בזה. לחילופין, אני אכלתי ברי, אני לא חייב, אני לא צריך ארוחת ערב, אני יכול פשוט להישאר פה. מינה ממשיכה להחזיק את הקלפים, מסתכלת עליכם וכזה. לב, 10. גו פיש. אתה רואה? היא שמה ארבעה קלפים, שזה לב, טילטן, יעלום וזה, אבל כולם מי שעושה פסטטטיישן עליהם בשביל לשנות את הצבע, וזה לא כלבים הנכונים. שיר לוקחת ארבע טילטן, מניחה לה על השולחן ליד, אני רוצה את בקשה ארבע בריז, אם אפשר, ותודה לך על ההסחת דעת מקודם, זה עזר. היא לוקחת. תודה. וזה לא קלף אמיתי, הוא יעלה עוד כמה שניות. זה פרזנטיישן, אז... אוקיי. נעביר את אחרי האוכל, מישהו עוד רעב פה? רגע, קיירו רוצה ללכת לבקר את חברה שלו בערב. פחות או יותר, פחות או יותר דקה אחרי שאתם שומעים את הקריאה לארוחת ערב, אז אוקץ מדווח לך שהיא יוצאת מהחדר והולכת לכיוון שהלכנו קודם.
אוקיי, אני אומר לו, תעקוב אחריה ותודיע לי לאן היא הולכת במרחק, אבל סביר שהיא לא תבין שאתה עוקב אחריה, אל תהיה אידיוט. אני אידיוט, מה פתאום? מידנייט, את צריכה לפני ארוחת הערב או אחרי ארוחת הערב להיות, ללכת... הערב, נכון? בוא נלך לדלת שלו, ואם הוא לא יגיד עכשיו, נלך לארוחה. מידנייט מסתכלת, אבל אז תטיל מסאג' ל... למה אם שאל אותו אם עכשיו זה טוב או אחרי האוכל? אוקיי, אני שולח לו מסאג'. אתה שולח סנדינג או אתה שולח מסאג'? מסאג'. תראה לי לאן אתה מכוון. תראה לי לאן אתה מכוון. החדר שלו. זה פשוט ייקח כמה שניות. זה לכיוון החדר. אני יותר טוב שזה כמה שניות של טינק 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 פגע. אגב, אתה פשוט יורה שאתה מקבל תשובה? אני יורה לחדר, מתחיל קצת בחדר, רואה אם הוא מקבל, ואם לא אני עושה סיבוב. אז איך שכיוונת, אני חושב שזה בפעם השישית בערך אתה מקבל תשובה של אתם יכולים ללכת לאכול ארוחת הערב, אני פנוי אחרי זה. אחרי ארוחת הערב מי דרך עושה לחדר הקודם ואז נזכרת שהיא לא יכולה להיכנס ומתיישבת. רגע, אתם לא רוצים ללכת לארוחת הערב? בואי לארוחת הערב, כנראה אפשר ללמוד שם דברים טובים. כן, אני הולך לארוחת הערב. אוקיי, הדבר... אתה רוצה שנעשה את כל המבוך המסובך? לא, זהו, דבר ראשון, אני רק רוצה להגיד, נזרוק אתכם שם, רק רגע. איפה שמתי את זה? זהו, דבר ראשון, כשאתם שם, אתם רואים שם את כולם שם? כן. כולם שם, אתם רואים את ספייט, הילד הקטן עם האוג העצום שלו, אתם רואים את סקריאנה, הקצת רזה, בת אנוש עם הגולם הברזל הענק שלה, כולם ככה יושבים ולאט לאט מגיעים מגשי אוכל, מוגשים, ובאמת ינטל עם הקוף שלו, ובאיזשהו שלב אתם יושבים ואוכלים ו... כל אחד מסתכל אחד על השני בקצת עוינות, קצת חשד, קצת זממה, ובאיזשהו שלב אלימות ככה מסתכלת לכיוון צל. חשבתי על זה קצת, ולמען האמת יש משהו שאתם יכולים לעזור לנו איתו. אני מקשיב. היא מסתכלת מסביב לראות מי שם לב, וזה נראה אולי שסקרינה קצת מסתכלת עליכם, אבל היא נסה לראות כאילו אוכלת, ואז היא באמת ככה מתקרבת יותר ולוחשת יותר בזהירות. אנחנו מנסים כבר כמה זמן לצאת מהמקום הזה, וכל הזמן מבטיחים לנו שהכל יהיה יותר טוב וזה ישתפר, ולמען האמת כבר אין לי כוח. הבנתי שהייתם בחדר המנוחה? ראיתם את הדלת השנייה? שם ישר. אני לא יודעת לאן הוא יוצא, אבל כל מקום יותר טוב מכאן. כרגע. אל תאר לי מה מצויר או רשום או מפותל על השער? אני לא יודעת. רק ראיתי את ה... את יכולה... ראיתי את ה... את ה... ראיתי את הסמנים, ראיתי את הסמנים, ראיתי מדי פעם אנשים מגיעים דרך שם, ומדי פעם אורחים מגיעים או יוצאים דרך שם. אז שם ישר, אני פשוט לא יודעת לאן הוא נוסע ואני לא יודעת איך להפעיל אותו. ברגע שמגיע ואסור להשתמש בו בניגוד בלי רשות מהמנהל. וראיתי את בוא נקרא לזה שד גדול וירוק שגורר משם אנשים לכיוון חדר המנהל, מי שלא נכנס בלי אישור. אני גם שומר שאף אחד לא יצא. אתם רק יכולים לפתוח את הדלת הזאת כי היא לא נפתחת למי שלא מורשה, גם לא לסתם סטודנט, לטפל בשד הזה. And we're home free. למה את לא יכולה לצאת? טוב. אני לא חלק מהשיחה הזאת. וכמובן גם צריך להשיח את המנהל לקצת זמן כדי שנוכל לעשות את זה. אני רוצה לשאול אותך,
למה את לא יכולה שפשוט נוציא אותך אל העיר? איך אתה מציע לעשות את זה? אני מציע לקחת אותך בתוך אקסטרה דיימנשן שברשותי אל קומה אחת מעל, ואז פשוט לרוץ מהר להניח אותך בעיר. זה במצולות? במצולות? אתם יכולים לעשות את זה? יכולים. יש ללורד קיירו אפילו אחוזה, אני בטוח שהוא ישמח לארח אותך. עדיין צריך להשיח את המנהל באיזשהו שלב כדי שנוכל לצאת, שעושים לב. אם נגיע לדלת הכניסה ואם אחד מכם יפתח אותה, אני לא אוציא אתכם בלי בעיה. לא צריך אפילו את דלת הכניסה, יכולה פשוט לקפוץ למטה בבור ואנחנו נהיה למטה. גלגל פרסוויישן. למה זה לא מסומן בתור משהו שאני יכול להטיל? או יופי. סקנד אינספיריישן. אני רק רוצה לציין שכשאתם נכנסים ואתם רואים ככה את כולם יושבים, אז כשאתם מדברים אחד מהשני ואלן שנכנס דקה לפניכם מסתכל ככה מסביב, ספלוס שוב לא הגיע, וסקריאנו פולטת לה, הוא שוב במעבדה, הוא לא אוכל היצור הזה. מי לא מגיע? מה השם? ספלוסק. כן, אז היא מסתכלת עליך, זה לא נשמע לי כל כך פתוח, אני חושב שאני מעדיפה ללכת בדרך שאני מכירה, ולמנת אני מעדיפה שלא לעבור דרך הביצה, היא דוחה ושל... לא תרגישי את הביצה, אני אשים אותך בעיר. אני נשמע לי קצת חשוד כל הקטע הזה, אני מעדיפה תוכנית שאני מכירה ויודעת שהיא תעבוד. את לא יודעת לאיפה מוביל השער. חכי שנייה על הקו. אתה צריך שאני אשכנע אותם? עדיף שזה יהיה קיירו. קיירו בהצלחה. Can you feel the love? אתה שיתפת את כל השיחה הזאת בקולים? אוקיי. סבבה. אני דוקר את אברוס עם הסלג מתחת לשולחן. אני חושב שאולי עכשיו זה לא הזמן לדבר על זה עם השולחן, אנחנו לא יודעים מי מקשיב, אנחנו לא... עדיף, כמו שאמרתי, הייתה לי תוכנית לדבר איתם בערב, וזה כנראה מה שאני אעשה מחר בערב. את שומעת קללות בדרקוניק. אני פנה אליו ואומר לה, לורד קיירו ישמח להציג בפנייך את האופציות שאנחנו מסוגלים לספק. זה תהיה הזדמנות מסוימת לדבר על איך אתם יודעים עושים את המעבר הזה, אז מישהו יחשוב על זה. זה מעבר. אם אתם לא משתמשים בשערים, איך אתם הולכים מכאן חזרה לעיר? אני לא מבין את הבעיה עדיין. לא, אני לא אומר שיש בעיה. אני לא אומר שיש בעיה, אני פשוט רוצה לדעת מה הדרך, אבל זה יכול להיות אחר כך. כן. אני אפתור את הבעיה הזאת, אל תדאגו. עם קצת זמן. תנו לי קצת זמן, אני אפתור את כל הבעיה הזאת. ואלא כן, יש עוד דברים פה, אז אני מניח שנעבור למידנייט מול הדלת של הנהל. אפשר רק בזמן הזה? שמידנייט עם המנהל לחזור לחדר ולשבת עם הדארק אלף הזה ולברות בו עד שהוא יסיים לכתוב. לא, לא, מה שאתה צריך זה שאברוס יטיל מסאג' Are you done yet? Are you done yet? זה רק מעכב. שאלה שאת אומרת לילד, לא הוכחת לי שאתה מסוגל לעשות את מה שרצית, אז אני רואה יכולה לעזור לך. אברוס, אתה רוצה להחליף קסמים או שאתה עייף? מה יש לך להציע? קלפים או משהו?
היא כל מיני אפשרויות מעניינות. אולי נדבר על זה שעות עכשיו שיש לאוף. אני אעביר את הכדורש אם תביא לי יכול ככה, אני כאילו, אני אעשה את זה אבל אחר כך כי אני רוצה לתת ליואל, אבל כן. גם זה. אני רוצה כאילו, לא, אני אומרת, אני אשלח לך הודעות וזה כאילו לא פשוט כזה מעניין לגבי זה. סתם חבל. אתה גם יכול לראות איפה הוא ישן ולשלוח לו כל 10 דקות. ערן, אני רוצה רק לומר שהמשפט ש... אבל יש לנו כל כך הרבה, זה ייקח שעות, זה היה סוג של אלף אקשן. אוף! עכשיו אתה תדבר על חשים רבים ועצומים שכתובים לו. אמר בינית, לא שמעתי. are you there yet? אני אשמח לדבר על הנושא הזה, כמובן תלוי מה יש לך להציע. למען האמת הוא ככה מרים את העיניים, מסתכל לכיוון סקריאנה. גם היא תשמח לדון בנושא, אני אשמח כל מיני לחשים מעניינים. אוקיי, אני יודע שיש לכם פה... אני מרגיש כאילו אולי אתם, בגלל שאתם נמצאים במקום הזה, אתם מרגישים בטח שאין לכם הרבה פרטיות. רק בחדר שלנו. ואם אני יכול לדאוג שיהיה לכם, שאתם בעזרת קסם תוכלו, אתם יודעים, שבכל מקום שתרצו יהיה לכם יותר פרטיות. זה יכול להיות מעניין, מה אתה מציע? זה... נו, איפה, נו... נדבר על פניחת? מי? פרייבט סנקטום. פרייבט סנקטום. תראה לי איך הדבר הזה עובד? שולח את הזה. Private Sanctum. חבר'ה, מה הציג לכלב שלי, ביובי? מה? הוא מוציא את הכלב. אוקיי. הוא מוציא את השנייה להציג לכלב. כן, למען Private Sanctum זה מעניין. זה פשוט send to VTT או משהו כזה, יותר נח. VTT, אבל זה לא נתן, אלא אם כן אני מחליף את הקסם. הנה, ככה. לא, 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 אני... אתה יכול בתוך הרשימה של הספלס לחפש לפתוח את הדף שלו ומשם סנד. הוא חושב על זה רגע, למען אמת, זה נשמע מאוד מעניין. בוא נדבר על זה... בוא נדבר על זה מחר. זה מצחיק, אבל זה באמת הקסם הגו-טו שלי לתת לקוסמים אחרים, באופן נורא מצחיק. אתה רוצה להחליף קסמים? או, יש לי משהו שיתן לך פרטיות, וכזה, אוו. במטבח יש טובים כאלה של הודעות. במטבח? צנרות של הודעות יש? או, אין לכם. אז מה אלה, קרם? זה וילון. הסתכלנו מה שאני קודם, לא, מריה? לא הסתכלתי מאחורי וילון. אוקיי. כשמינה יוצאת מהחדר אוכל והולכת לכיוון החדר של המנהל, הדלתות פשוט נפתחות בשבילה ונסגרות מיד אחריה. ו... היא הולכת, אתה שומע אותה, this is fucking bullshit. וכשהיא מגיעה לדלת של המנהל, אז גם היא פשוט נפתחת, והוא כבר עומד שם. אז עכשיו תורנו, אני מבין. היא נושמת עמוק כזה. זה לא אחר יותר מן העניין, כאילו הוא לא באמת מחכה לתשובה של... זה לא מה שאני יכול להבטיח, והוא פשוט אומר לה, follow, וזה מתחיל ללכת. אוקיי, אז בשביל קצת להזדרז, הוא עובר דרך הדלת פה, חזרה למקום עם העמודים, ואז הוא ניגש פה לקיר, פשוט בלי כלום, פשוט עובר דרכו, ואני מניח שהמידה פשוט עוקב אחריו. המסדרון הזה שחר, רעש ממך, בבקשה. כן, המסדרון הזה יש פשוט פה כל מיני פסלים בקירות, בגלל של קוסמים מהעבר. הוא פשוט ממשיך ללכת לכיוון הקיר בצד השני ו עובר דרכו. פה את רואה עוד מסדרון ארוך, הפעם עם שטיחים, ויש פה גם סוג של מעמד של פרסים, ו-
וזה ממש, אז ארון זכוכית שבגובה של של בערך 3 מטר ו אבל הוא ריק. מקום לפרסים והוא ריק. ואז הוא פשוט ניגש לדלת הזאת, פותח אותה ומחווה למידנייט להיכנס. הוא נכנס אחריה וסוגר את הדלת, ומה שיש פה זה נראה כמו סוג של אולם הרצאות. יש פה מקום קצת יותר מוגבה, יש פה לוח גיר, ספסלים ומקומות לשבת לאדם, ויש פה שני שולחנות, כן, שני שולחנות או סוג של אלונקות פרוסות. על הימנית, על המזרחית, יש פשוט כנראה איזשהו משהו מכוסה בסדים, ויש כתמי דם ובייל ואיכסה מנקדים את הסדים למעלה. נראה שלא אכפת לו מזה בכלל, הוא מתעלם מזה לגמרי. ולסדן השני פשוט קשור כמו גוף, מת. מה קשור? כמו גוף מת. מחקתי אותו, אם תוכל להקפיץ אותו שוב? לך אותו שוב. אוקיי. נתקעתם כבר בכמה כאלו? זה יצורים שנראים כמו זאבי קרח משודרגים. הוא פשוט שם מת עם גם החזה שלו והבטן שלו פתוחים, והוא שפריץ לכל מקום את כל המיצים הפנימיים שלו. האוזניים שלו יורדות, מסתכלת. טוב, בוא נקווה שאני לא אסיים כמוך ומצחקקת, אבל הכל הוא קצת יותר מדי היסטרי. לא, לא, זה שיעור שלפי דעתי יכול גם יותר, אבל מי שהתעקשה להעביר אותו, הוא פשוט ניגש לאלונקה, פועט בקווגוס, מפיל אותו מהאלונקה, ופשוט ככה עושה פרסדיטיישן ומנקה את המקום, ומחווה לך לעלות על ה... מילה תופסת ועולה ביומנויד שלה. הוא... כן, אתה רוצה צורת חתול או יומנויד, מה אתה מעדיף? מה שנוח לך. אז הוא... רגע, משהו פה נראה לי מוזר. נהיה. כן, יש פה קאט בלוקס שהותקו בצורה גרועה. anyway, הוא בוחן, הוא אחרי שהוא שחרר את הקווגות מהרצועות, הוא קושר אותך לרצועות, לא לדאוג, זה רק של ביטחון, שלא יהיה יותר מדי תזוזות לא רצויות, והוא מתחיל להטיל לחש וככה מביא את האנרגיות לעיניים שלו, ותראה שהוא מציג טיל, כנראה סוג של Detect Magic או Identify או משהו כזה, ואז הוא מטיל עוד לחש ומשטח מעגלי זוהר קצת כלכל מופיע לידו, והוא מתחיל ככה להוציא מהגלימות שלו כל מיני מכשירים, חלקם נראים יחסית מוכרים, כל מיני צוותות או פרודס כאלו, וחלקם נראים פחות ברורים, והוא אומר, אני לא אשקר, זה עלול לכאוב, אבל אני אשתדל שזה יהיה קצר ולעניין, ואני אדלג על הסצנה שאולי תהיה קצת גרפית. היא פשוט he pokes and prods ומנסמת להבין מאיפה הקסם הגיע, לאן, ומאיפה הוא מאוחסן בתוך מידנייט. תוך כדי זה הוא שואל אותך שאלות על ההיסטוריה שלך, ומתי שמת לב, מתי, אם את פמיליאר, באמת מתי הגעת לתודעה, לעצמאות. מידנייט עוברת מצורה אחת לצורה שנייה בשביל לענות לו, ושהוא יוכל לבדוק את המעבר גם תוך כדי, היא משתפת איתו פעולה. זה כן, לפעמים הוא קצת סובד יותר מדי, לפעמים הוא קצת מחזיק משהו לא נוח, לפעמים הוא דוקר בצורה שמה שגורמת לצעקה, ואז ככה, ביחה, נעשה יותר בעדינות, וככה הוא עושה את זה במשך איזה שעתיים. מי נעת עומדת בזה?
שעה אנחנו מאבדים קשר ואני כזה, אתם חושבים שהיא מתה? אם הוא בשלב מסוים תופסת את הזנב כשהיא יומנויד, יש גם זנב וכזה, זה זנב, לא למשוך. אוקיי, אני רשום לעצמי, תוך כדי זה הוא גם עושה כל מיני רשימות, יש לו כל מיני דפים פתוחים והוא רושם ומשהו, עושה מחקר כמה שאתה מעמיק בלי לנסות להכאיב יותר מדי, הוא יודע שכמה דברים שעושה כן יחוו, הוא יודע שזה לא יותר מדי. ואחרי מת איזה שעתיים, אולי שלוש, הוא כותב, נראה לי שלא הכי נוח בדרקוניק. אז הוא כותב ככה כל מיני דברים, באמת ב-20 דקות חצי שהאחרונה הוא בעיקר מסתכל על הרשימות שלו וחושב, מסתכל עלייך וחושב על משהו, ואז מוסיף על איזושהי הערה או מוחק משהו, ואחרי איזה 10 דקות שפשוט ככה מסתכל על מה שהוא עשה, הוא פשוט משיט היד לאחד הרצועות ומשחרר את ככה שתוכלי לשבת ולהזיז את הידיים, ואומר, אני חושב שיש לי טרומה שאני צריך להתחיל, ויש לי אולי גם כמה רעיונות. בלאק סטאף יש לספר שעוסק גם במשהו, והם ישכתבו חלק ממנו, אני אביא לך שהוא יהיה מוכן. איזה ספר? מנסה להיזכר כי אין לה שום סיכוי להיזכר בשביל של הספר. אבל יש להם ספר שעוסק גם בניסויים שעשו בפמיליארס. אוקיי. אם את יכולה לתת להסתכל עליו, זה גם יהיה מאוד מועיל. אני חושב שיהיה לי רעיון יותר מוצק מתישהו מחר, כנראה גם לקראת הערב, אם תרצי לבוא לפגוש אותי. ואז הוא ככה, הוא מסתכל איזשהו מקום לא ידוע באוויר, אוף, המאוחר עכשיו, באמת כבר 10, כבר ארוך יותר, כבר זמן לך לנוח. את יכולה למצוא את דרך חזרה לבד, נכון? כן, כן. וכשאתם חוזרים חזרה, באים לצאת ופשוט אוסף את כל הדברים שלו חזרה לתוך הגלימות שלו והמגש הזה פשוט מתנדף, אז הוא לוקח את היד שלך ומניח אותה על הדלת ואז סוג של עושה איזשהו קסם אליה ומסובב תוך כדי ודלת נפתחת. שיהיה לך ערב טוב, והיא מדלגת בשמחה משם והלאה. לאן אתה רוצה לחזור? לחדר מנוחה, איפה שהיה דראו. ועכשיו, לחדר מנוחה. הדלות לא נפתחות מעליהן, אבל כשאתה רגיש לפתח אותן, הן נפתחות. אוקיי. היא מתקלת ימינה, שמאלה, היא לבד בחדר? מה כל המסוע אחרי אחת ערב? אבל זה שב ללמוד. בחדר מנוחה או בחדר שלכם? בחדר שלהם, כדי שאם מישהו ירצה לחזור לחדר. יש לנו סיבה להישאר כאן לפחות עוד יומיים או יום, נכון? כדי שאני אוכל לדבר איתן בערב. זה לא שכמעט אחרי שנסיים את העסקים שלנו כאן, עמד מייג רוצה ללוות אותנו לקומה הבאה. וגם לשיר עדיין יש עסקים פתוחים. שיר פשוט תשובה, שיר אחרי הרפן, פן לשבת ולחכות מחוץ לדלת של החדר של הכתוב עליו מנהל. אוקיי. כן, פשוט יושבת שם, וכבר נרדמה. אז פשוט כאן, נשבת פה, נרדמת על הדלת. רק דבר אחד, מידנייט הולכת לכיוון הדלת, ואומרת, בחדר מנוחה, איפה? שנייה, חכה רגע. אברוס הולך לחדר רגיל, צל וקיירו? זהו, אני שאלתי שאלה, אף אחד לא ענה לי, האם יש לנו תירוץ כאן להישאר במשך לפחות, בוא נגיד, יומיים, כדי שאני אדבר איתם אחר בערב עדיין? כמו שאמרנו, אברוס רוצה להעתיק את הלחשים מאלן אחרי שהוא יסיים, לשיר עדיין שעסקים פתוחים עם המנהל, וכמובן אלימות ומרוולת רוצים לדבר איתכם על איך לצאת מפה. כן, סבבה, אז סבבה, בינתיים אני אחזור לחדר שלנו, ביחד עם אברוס. אוקיי. צל? דיאם? מידנייט ממנה. רגע, צל? אדם מנוחה. אוקיי, אז צל מגיע לשם קודם, וכשמידנייט
למה הוא נעף לי כל הזמן? כשמידנייט ניגשת בדרך, היא רואה את שיר ליד חדר המנהל. ישנה, נכון? נראה שכן. כן, כן, ישנה. לא, לא מידנייט. לא, לוקחת מכל צבע שחור. This is so stupid. יואל, כשמידנייט מתקרבת, היא לא מרגישה נשימה בשיר. It's one of the quirks. כן, זאת עצמה of the queer. אז זה ושאין דם, כשפות נחתכים. מסתכלת על שיר? והיא צובעת לה שפם. מסולסל יפה לחניים. ילום קטן על המצח. ואז היא לוקחת את הסט טיפור ומאפרת את שיר. סתם לצחוק, תעשה סלייט אוף הנד. אני אעשה פרספצ'ן בחיסרון. באיזשהו שלב גם אוקץ מדווח לקיירו שהיא הולכת חזרה לחדר שלה, שניכנס פנימה או מה? לא, תשאר מחוץ לחדר. אוקיי. אפילו באחד אני עוקף את ה... שיר עדיין ישנה עד שמישהו יעיר אותה או שהיא תקום לבד. יואל, אני יודעת שיש מספר מספרים חוץ מאחד, נכון? אני יודע, אין תשוצה, אבל אני לא קיצוני, או אחד או עשרים. אוקיי, אז אני מניח שמידנייט מציירת שפם על שיר וחוזרת לחדר המנוחה. היא ניגשת ישר לדלת, צל שנמצא שם, שומע אותה. סכנות לא הגעת החתול, סכנות לא הגעת החתול, היא עוברת אותו. זהו, מה שעבר על מידנייט זה כן היה מתיש פיזית, זה מרגיש כאילו היא רצה כמה קילומטרים. כן, אבל היא היפר. היא שמה את היד על הדלת שדיברו בחדר אוכל כזה, קריטות לא הגעת החתול ודוחפת עם הראש להסתכל אם זה נפתח. זה לא נפתח. טוב, לא עבד, לא נראה שזה קריטי בשבילה. ומגיע לצל. ומסתכלת על צל מלמטה, צל, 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 אוו! ואז המנהל בדרך חזרה למשרד שלו עובר ורואה את שיר ישנה. חיכיתי לבדיקה של איץ' שולף את הסכין. כאילו בדיקה של זה. בלי, אלבון לבטיחות. טוטלי. דמיין רק את הצנה הזאת. אלבון טוטלי לבטיחות. כן, הדבר הזה נראה כמו מת איזשהו... כשקוקל דנדי ושולף את זה ואומר, this is a life, אז זה כזה רק חד יותר משונן עם שפיצים בולטיים וכל מיני דברים כאלו. והוא כאן מסתכל על זה עם יורשלי. אתה צריך לקחת את זה בכוח מהיד שלי ואני אתחיל לקבל הרעלה. אז עדיף שאני אמשיך לגעת בזה אם אפשר. אני רק רוצה להגיד שהוא לא מופתע ממה שיש לשיר על הפנים, אז תבינו מה זה אומר עליה. כן, הוא ממש מתעלם מזה לחלוטין, זה לגמרי לא אכפת לו. הוא מורה של בית ספר של קוסמים, כאילו זה הסטנדרט. תכלס הבטיחות שלהם יותר קשות מזה, אם הייתה מה קרה מקודם. אז פחות, אתה רואה שיש לו קצת סכנות מזה, אז הוא תופס את הקצה של הלהב ושולף את זה מהידיים שלך? היא תנסה לא להתנגד, אני לא חושב שהיא תצליח כל כך. לא, שאלה אם זה, הוא לא עושה את זה בכוח, שאלה אם את מחזיקה את זה, אפשר להחזיק את זה בכוח. היא מנסה לעזוב, היא כזה חצי, היא נלחמת בעצמה לעזוב ושחרר, לעזוב ושחרר, תשתמש קצת בכוח. אז זה ככה... הוא פשוט מחזיק את זה באוויר לרגע, הוא שם את זה בצד, קצת רחוק יותר ממך, מסתכל עליך בעניין. ולרגע זה מרגיש בסדר, זה לא מרגיש כזה נורא, זאת אומרת, זה מרגיש לך חשוב. את יודעת שהדבר הזה חשוב, את מרגישה כמה הוא חשוב. אבל חוץ מזה בינתיים הכל בסדר. ואז אחרי דקה, you take one poison damage. בום. אוקיי. אני מנסה להתאפק.
אני מתחילה להרגיש לא טוב. איך זה מרגיש? אתה מכיר את זה שעושים קרב בזירה של אתגר ושני הלוחמים לפני שותים כוסית של רעל כדי שיהיה להם יותר קשה? רק אחד מהם? אז ככה. זה כנראה מנהג שאולי אחרי זמני, אבל אוקיי, מחזיר לך את הפיגיון שתחזיקי. זה קצת קשה לתפעל ככה. אני אכפת לכם, אני אנסה משהו אחר. אתה מומחה, אתה מחליט. הוא פותח את דלת המשרד שלו ומזמין אותך פנימה. תודה. אני תעקוב אחריו אז. דרך אגב, שאני שמתי לב שאם אני מסמן את מישהו למעבר אקספרס לנהר הנשמות, אז הוא גם עושה פיצוצים של אור כשאני דוקרת אותו. אהה, זה מעניין. דבר שכשהוא נכנס אז את רואה, זה חדר יחסית גדול, זה חתיכת משרד, אין חלונות, זה לא קורנר אופס. יש פה 15 צינורות שעולים למעלה, וזה כנראה לכל מקום אולי רלוונטי בקומה. וגלגל wisdom save. wisdom save. אוקיי. תשע. הכיסא שלו, כיסא אור שחור מאחורי השולחן הגדול, משדר לך הילה של חרדה. זה פשוט... את מסתכלת עליו, וזה כאילו להסתכל על המפלצת הכי גרועה של, של הסיוטים שלך. למרות שזה כיסא, את רואה כיסא, אבל זה נוראי. אתה יכול לומר מהכיסא לסובב את הראש שלו? סליחה, הוא כזה, הוא עושה איזשהו משהו לכיסא ולרגע זה יורד. מרגישה את זה בעצימות הרבה יותר חלשה. זה עדיין שם, אבל זה הרבה יותר חלש. ומאחורי הכיסא עומד פסל גדול, על מעמד, זה דרך פסל בגודל סטנדרטי של הלסטר. גם פה יש המון עיניים חרוטים על הגלימה שלו, והוא מחזיק מטה מאבן, שממש, שלמרות שהכל הכל הוא מאבן, על המטה יש להבה בוערת. אני ממש אהבתי את הפסל שלך עם האש. כן, זה תוספת נחמדה, אני אוהב את זה, שנייה. אוקיי, קיוויתי שאני אוכל לעשות את זה בעצמי, אבל אני רואה שזה לא יהיה יותר מדי פשוט, אז אני צריך שתבוא איתי. רק לפני שאני אשכח, היא כזה מוציאה, זה שלך, זו הגלימה, זה התשלום. מה? זה נפץ קסום. זה קלוקוף אבנקיין. כן. תודה רבה, הוא לוקח את הגלימה ופשוט מניח אותה לאחד הכיסאות בינתיים, והוא ניגש פה לאזור הזה, והוא מסתכל עלייך ואומר, למרות שזה מסובך, בכל מקרה אני אבקש שלא תגידי לאף אחד מה את רואה פה עכשיו. אני מבטיחה לא לומר לאף אחד מה אני רואה פה עכשיו. והיא אומרת האמת, אם הוא בודק. כן, הוא באמת, הוא בוחן אותך, אני נלך פרסוויז'ן? אוקיי, אני לא רואה פרסוויז'ן. בדרך כלל אני מטילה לך שם כשאני משכנעת אחרים, אבל זה נראה לי מסוכן איתך. היא אומרת על הדרך. אוקיי. והיא כזה גם הוציאה פתק, לא לספר מה ראיתי. סוגרת מכניסה לכיס. גלגל wisdom save. שיר עקבית. כן. הוא מסתכל עלייך ואת מסתכלת עליו ואתה... ו... מי אה?
והוא מסתכל, אוקיי, אם את מוכנה, אנחנו בוא נתחיל. והוא מושיט את היד לרקה שלך, ולשנייה העולם נוטה על צידו, ואז חוזר חזרה, ויש לך סחרחורת לרגע, ואת צריכה רגע לשמור על יציבות, ואז הוא מושיט את מחזיר את היד שלך חזרה, ומסתכל עלייך. אני מקווה שתביני, אני פשוט צריך לנקוט באמצעי הזהירות האפשריים. אני לא מבינה, אבל זה בסדר. וממה שראיתי, אכן הגיון הזה מיוחד. הוא קשור אלייך, הוא קשור למשהו שבך. וזה כנראה מה שמשך אותך אליו. אבל הוא לא שלם. אבל רגע, למה הוא קשור? יש לי שניים, יש לי... דם מלאכי, ויש לי צללים. קשה לדעת באמת. מה שאני יכול להגיד לך זה שהוא לא שלם. יש לו עוד חלקים. ואולי אם תמצאי עוד אחד או שניים כאלו, אולי זה יעזור לנו לדעת יותר. לחפש חלקים ולא... לא צריך לעשות ניסיונות, אוקיי. זה מה שצריכתי להבין. השתמשתי במיטב היכולות עומדות לרשותי. טוב. דרך אגב, רק מה, איזה, למה הבאת צער למה שביקשת? הבנת על משהו שמונע מלדבר, רק שאני אדע? מה אמרת? מה הפעלת עליי, רק אי אפשר לדעת? אני מקווה שתביני, פשוט אני שומר על הפרטיות שלי לעצמי, והייתי צריך לוודא שלא תזכרי חלק מהדברים שהייתי חייב להראות לך. אוקיי, אז עשית שאני לא אזכור, לא משהו שיפגע בי, בסדר. והוא ניגש לדלת ופותח אותו. תודה. איזה מלל, באמת. מה? איזה מלל. אתה דפקת לי את האינטליגנציה, לא משהו שיפגע בי. לאן שהיא הולכת? לא משהו שיפגע בי. במקרה שתהיה זה לא כזה גרוע. שיר לדעת כמה זמן עבר, אז היא כזה פרסת הקשר הטלפתי 1-2-1-1 עברה שעה או לא? כלום. אתה הולך בחדר האורחים? היא חושבת לאיזה כיוון לצאת. פה זה הרבה דלתות, פה זה אחת. בוא ננסה דלת אחת ולא הרבה. מה צל ומידנייט עשו בשעתיים האחרונות? לא. אם אתם הלכתם, פשוט אם נצאתם מהארוחה מוקדם והלכתם שירות לשם, אז כנראה שכמה דקות אחרי זה אלה נגיע לפה, פרס את הדברים שלו שוב וחזר לעבוד. סייג. נסיך טלטן. במשך שעתיים. אז באמת, באיזשהו שלב גם נהיה מספיק מאוחר שגם תורא ככה את... אלן אתכם מסתכל על הדברים שלו ואולי שמים לב שכנראה צל שם לב שהוא כנראה בוהה באותו דבר כבר איזה רבע שעה רצוף ופשוט קם אומר אוקיי, די, אני הולך לישון ו... אתם נשארים שם עד מאוחר או שאתם חוזרים לחדר האורחים? אני רוצה לבדוק מלכודות על הדלת אוקיי הדלת שמידנייט באה ופתחה בלי לבדוק אותה או ניסה לפתוח. אז אני מניח שבאיזשהו שלב, כשכבר, אני מניח ש-you waited him out עד שבאיזשהו שלב הוא יוצא, אבל כנראה כזה 15 דקות אחרי זה, יש דפיקות בדלת. מידנייט הולכת ופותחת. ושיר נכנסת פנימה. ואתם יודעים, אתם יודעים ש- she was gone for 2 hours at least. שיר צודק. That's better that a day has... מידנייט מסתכלת. מה הוא עשה לך? הוא אמר לי להבטיח לא לספר על מה שאני רואה אז אני לא יכולה לומר מה שראיתי אבל אני יכול לומר לכם שהכיסא שלו מפחיד אני רק רוצה להגיד שכששיר נכנס לחדר וקיירו רואה אותו קיירו לא רואה רגע, אז איפה קיירו? קיירו בחדר אורחים נכון, ואיפה אתם אז? בחדר המנוחה חדר המתנה אוקיי קיירו בחדר אחר אתם בחדר אורחים, אברוס וקיירו בחדר אורחים, איפה שהם מארחים אורחים, והם בחדר מנוחה של התלמידים. מין נעים לסוכר. שיר!
השיר לא דווקא בדלת של האורחים? לא, בחדר המנוחה. התבלבלתי. הוא רשם בחדר האורחים, בגלל זה היה לי מוזר. אני התבלבלתי. מידיין מסתכלת, שיר, עבר שבוע שלם. וגילה מתפקד מצחוק. שבוע שלם? כן. שוב עושה לי את השטויות של ה... וואו, שבוע שלם. את בטוחה שאת לא בהיריון? מה זאת אומרת? איך מגיעים למצב? לא נראה? למה? היית בחדר שלו שבוע שלם, אוכל בא, אוכל יצא, אפול, ולא יצאתם מהחדר, אז... זה לא יכול להיות. כל מה שאני זוכר זה שהרגשתי יד על הראש. זה מה שאת חושבת. יש מראה בכל החדר הזה? לא. רגע, ומבחינת צל אין שום מקודות על דלת, אבל לדלת אין מנעול, וגם אם אתה נסה לפתוח אותה היא לא זרה. שיר, בואי שיר, מידנייט, בואי שנייה. ניסיתי, זה לא עבד. רגע, אבל מידנייט, אין לי מספיק, אין לי מספיק קסם של שבוע. זה לא הגיוני. גם אם אני נסה לפתוח דלת, היא לא זרה. היא תקועה במקום, היא לא זזה מילימטר. אתה אמר שלא הטלת על עצמך אייס שבוע. כן, מידנייט מסתכלת, יכול להיות שהוא איתיש אותך. אבל אני לא מרגיש, היא מרגישה יפה? לא. אני בכלל לא מרגיש. אני מרגישה. אולי עמדת הרבה זמן, אבל חוץ מזה כלום. לא בחירה, מידנייט מסתכלת, תרדי על הברכיים שנייה. אוקיי. היא פה עושה לקחה בעיניים, אין לך בחילה. מדיסין צ'ק? מדיסין צ'ק. מתי שאני אתנסה, צריך לעשות גם דספשן בתהליך, אבל כן. זה החלטה שלך. אבל תעשה גם ארקנה צ'ק. אבל בכל מקרה, כמו שאמרתי לכם, אז אני לא אפרה לדבר על מה שראיתי, רק על דברים אחרים. אוקיי, זה מעניין. ממה שאת מסוגלת לדעת, את יודעת שלא עבר עליה שום דבר, זאת אומרת, את יודעת שהייתה רק שעתיים והיא לא נראית כאילו עברו על הניסויים, את כנראה עברת דברים הרבה יותר גרועים מאשר היא עברה, אבל לפי מה שהיא אמרה, ולפי המצב הקצת מטושטש שלה עדיין, someone fucked with her brain. Less restoration. אתה מטיל על less restoration. כן. מבחינת שיר שום דבר ראשונה. אוקיי. מה זה אמור לעשות? שיר, את בהיריון. כנראה תלדי ילד ליצור לקוסם המשוגע הזה. צל, בוא נלך. אני חושב שצל יכול... צל, אם תשיב את כולם בבור, אני יכולה להעביר את כולנו דרך הדלת. שיר, אולי תעבירי אותנו דרך הדלת כדי שנראה מה יש. לא, יש שם שד ירוק. אבל מה זה אומר שד ירוק? זה שד ירוק. אל תפלי עליי. הנה נקרד מצחוק על הרצפה. שיר, מה שהייתי רוצה זינוק אל החדר אל מעבר לדלת ואז זינוק חזרה. אני רוצה מספיק זמן כדי לראות שער שאמור להיות שם. אני רוצה לראות איך נראה השער, איך אולי אפשר להפעיל אותו. אני מציע זינוק לחדר פה, וזינוק לחדר אורחים כבר, ולא חזרה לפה. אז אני צריכה שמישהו יביא לי את המרחק והכיוון לחדר אורחים. ואני צריכה זווית מדויקת ומרחק מדויק. מידן מצביע לשם, שזה הכיוון הפוך לחלוטין, 200 פיט. אם אני אשגר את שנינו לתוך קיר, שנינו נסבול הרבה יותר. זה יהיה מאוד כואב. מאוד מאוד כואב. את נמעט פעם על ידי אר?
Because that's how it feels. שיר, מה את אומרת על לקפוץ ולקפוץ חזרה? אין לי שום לדעת על כיוון. צריך ללכת לספור בשביל... מידנאי תגלגל אינטליג'נס. נטו אינטליג'נס. תראה, היסטוריה אם יש לך. שיר. כן, רגע. צייל קודם כל נראה אם מידנאי תדעת לאיפה להשתגר אחר כך. מקסימום אני יכולה תמיד להשתגר לפה חזרה. זה איפשהו בכיוון למטה, מזרח, דרום, משהו כזה, אבל לא בטוחה, כיוון מדויק. מי די בטוחה? הקטע המצחיק שאני יכול, מהפעמיים שעלינו ועל זה, אני, יואל, יכול לצייר את זה. אבל מי די בטוחה? לא. גם אני יכול. טוב, אז צל... שם? ואז יוצא, כאילו. עדי, משגרת אותנו? שש שניות משתגרים החוצה, אלא אם כן נראה נפשס Ready Action Dimension Door למתי ששיר אומרת עכשיו, ואז Action Dimension Door החוצה. אבל את יכולה לעשות את זה רק עם עוד בן אדם אחד, לא? נכון, היא צריכה רק את צל. השאלה אם היא יכולה לעשות מכאן Ready Action Dimension Door למתי שצל אומר עכשיו, ואחרי זה לעשות ב-Action Dimension חוצה רגיל. אוקיי, פשוט תגידו לי מה התוכנית. אני רוצה להיות בתוך החדר את פעימת הזמן הדרושה לי על מנת לראות את השער ולראות מה הסממנים שאני רואה על גבי השער. האם אני מזהה אותו כי כבר עברנו דרך שער מקביל? אז נעשה זה ככה. שיר תופס את צל ועושה פשוט בומף לצד השני של הדלת, ואתם רואים חדר קטן, הוא 20 על 30, ובמרכז הקיר הדרומי שלו יש שער, שער סטנדרטי שאנחנו רגילים לראות, קשת מאבן צמודה לקיר, על ה... אני מזהה את השער, ראיתי אותו כבר? לא ראית את זה ספציפית. ראיתי את המקביל שלו, מה שאני חושב שזה המקביל שלו? זה רגע להיסטוריה. נהיה, דבר שנגיד לך איך הוא נראה. דבר שנגיד איך הוא נראה, זה קשת מאבן צמודה לקיר, על הקשת יש ציורים של ביהולדרס ופלאמס וסטירג'ז, ו... אני זוכר את פלאמס. אוי, אני זוכר את המקום הזה. ו... כן, היסטוריה? קומה 6. כן, קומה 6. מה הפעיל אותו? קוראים לו, נו, עוקץ. אז אתם... אתם מכניסים פנימה, אתם רואים את זה, ואז אתם רואים, פשוט מתחיל להתגשם הדבר הזה מולכם, מרים את הגרזן הגדול שלו ומתחיל מתחיל לרעום בקול, ובקרון הוא משתה לכם ישירות למוח, מתחיל ב מה אתם עושים פה אמש לכם, ואז בום אתם בחוץ. שיר צועקת לפנים, סליחה, טעות בחדר. אם אתה רוצה אני אגלגל איזה דיספשן בכיף. מיני ששמעת צעקות ורעש דופקת בדלת, רום סרוויז! אני לא הייתי שם, נכון? סליחה, טעות בחדר! מיני, תחי את הדלת בבקשה. מיני, לוקחת אתכם חזרה לחדר שלנו, חדר אורחים. אין תשובה מהדלת, אבל בואו נקפיץ אתכם לחדר אורחים. ושיר שוב על אפס אספקט. מחכה כזה שדופקים הוא כזה, מי זה? לא, מי זה פתח הדלת? אברוס, חברים, קיירו, אברוס בא ומתקין את הכיפה ולא נותן למידנאייט להיכנס. רגע, קיירו רק פשוט מסתכל על שיר איך שהיא נכנסת, הוא מתחיל פשוט... הוא ככה נשען על המטה שלו והוא פשוט מתפקע מצחוק. אני מבינה שאברוס יספר לך בדיחות, אבל יש לי משהו חשוב לדבר עליו שנייה. איבדנו את זה. אני לא יודע מתי צחקתי בפעם האחרונה. אברוס, ספר לי את הבדיחה שסיפרת לו. יש לך משהו על הפנים.
זה לא נשמע כמו בדיחה. באותו שנייה מידנייט הופכת לחתול ונזרקת מתחת למיטה כאן. רגע, שיר אותה פרזנטיישן של מראה ומסתכל. כן. יש לך שפה תרופתי עגול ויעלום שחור על המצח. סוסי אבוס עושה מיינר אלפשן שאת נראית רגיל לגמרי. שיר מזהה את לך שנושא גם צעד אחורה כדי לא להיות בעילון מסתכלת. מוחקת את השפם אבל משאירה את היעלום. אוקיי, משאירה את היעלום על המצח אבל מוחקת את השפם. אוקיי, אז יש לי דבר מאוד חשוב לספר לכם. אתם רואים את זה? היא שוב שולפת את הסכין שלה אלבון מוחלט לכל זהירות. אברוס, יש כמה חלקים שלו שצריך אברוס למצוא. כן, שיר, תמשיכי. יש כמה חלקים שלו נוספים שצריך למצוא, ואני חושב, ומצאנו פה ישר חשוב להשתמש בו, אז תן לדבר בבקשה, אבל כן, אנחנו צריכים לחפש עוד חלקים של זה. אני בוחן okay. רגע, אני מתקרב רגע על שיר ואני בוחן את הסכין, זה נראה כאילו, יש חלקים מסוימים שאפשר לשים בו, כאילו חסרים בו דברים מסוימים. הוא נראה קצת משונן, אז אולי יש משהו שחלק אחר בפאזל שנכנס, אבל חוץ מזה הוא נראה שלם, הוא נראה כמו פיגיון שאמור תפקיד כמו פיגיון. כן, צל, מה אתה צריך? Identify this, אני שולף את מה שלקחנו מתוך הזומבים. וואו. אוקיי. Number 2. אוקיי, זה מעניין. הוא שולף שלוש נרתיקים כאלו של מאור גלגליים, ואתה מיד יודע, אני חושב שאתה מיד קופצת למה זה יכול להיות. This is a scroll case. מידנייט, אתה רואה זוג עיניים צהובות ממתחת המיטה של מידנייט כזה, והיא מנסה למשוך ממתחת המיטה את הדברים, אבל היא ממש רחוקה משם, זה אפילו לא קרוב. אנחנו בתוך הדום. חוץ ממידנייט. נאמבר 2. קיירו. הבנות, חברות שלך רוצות לצאת מן. כן, אני חשבתי אולי כדאי שנתייעץ על זה, אבל לפני זה. אז יש לי איך לעשות את זה. רגע, לפני זה. רגע, אנחנו מדברים בתקשורת הטלפתית, נכון? לא, היא נגברה. הייתם מנותקים את המדבר. אברוס, לפני שנדבר על זה, לפי מה ששמעתי מהשיחה, לא התכוונתי לצוטט, אבל כשדיברת על זה שם, הבנתי שיש לך איזשהו לחש שמאפשר לדבר בדיסקרטיות. כן, אבל לא מוכן לי היום. חבל. טוב, אז אולי נצטרך לקחת. אני אעשה טלפתיה, זה מספיק. כאילו זה רמה. כן, שיר אומרת, אבל... אחרי 10 דקות, אמפתיה. ואני נותן למידנייט להיכנס לתוך אדום. מידנייט, במצב חתול, נוחרת על הכרית. אחרי 10 דקות, זה... דאצי. כן, למידנייט יהיה מאוד נוח על הקורסה. חברים, אם אנחנו משתמשים במקום שהם ביקשו, לדעתי יש רק דרך אחת לעשות את זה, ואני אסביר לכם אחרי שאברוס יסיים את הלחש שלו. אוקיי, רגע, בואו נגיד שאברוס יסיים את הלחש. אוקיי, אז תקשיבו, בעיקרון אני יכולה להשתגע רק עם מסור אחד נוסף, ובשביל השאר, לפי מה שצל זיה, אנחנו צריכים את עוקץ, כי הוא המפתח. מה שאומר שאני ועוקץ יצטרך להשתגר ביחד, ואיכשהו יצטרך להכניס את כולכם לבור. ואני אנסה להשתגר על השער, ואז להיכנס עליו לשער. שנייה, אבל רגע, התוכנית הזאת לא קשורה לאלימות ולמרבון. דרך אגב, אתה אומר שעוקץ יכול להופיע מאחורי הדלת, הייצור לא חייב להופיע במקום שאתה רואה. בטוח בזה? כן, כן. הוא בין ריינג'. ריינג', נאצים. Was it to repair an unoccupied space within 30 feet of you? Yep. לא רשום, place you can see. זה אחד הסיבות שהפיין פמיליאר של הקוסם הוא לא פיין פמיליאר כמו קוף,
הם הוציאו את הקוף בשביל שלא יפתחו מנעולים או דברים כאלה. היה אמור להיות גם קוף קטן בפיין פמיליה, והם הוציאו אותו חוצה, כי אנשים היו משתמשים בו לפתוח חלונות ודלתות ודברים כאלה, בטסטינג, ואז אמרו, לא, לא. וגם ינשוף יכול לעשות את זה. הוא לא יכול לפתוח מנגנונים, קוף כן. אם יש לך מנעול כזה בסיבוב, למיינשוף יהיה הרבה יותר קשה לקוף. אך בראש אינטליגנטי גם יכול לעשות את זה, אם הוא מגיע. כן, אבל פמיליה הוא לא בעל חיים אינטליגנטי יותר מהרגיל. אם אני מה זאת יכול. כן, אתה חושב להגיד לו. אני... לטלפתיה הזאת. רגע, אבל היינו... וחולם. אחרים שומעים מה אתה חולם? זה שוב, איך שאני רואה את זה, זה כמו... הדימוי של המרחב המנטלי, שהכי אהבתי, זה מ-Village of the Damned, שהמוח שלך הוא סוג של שערה של רגשות ומחשבות שכל הזמן מתערבות אחת בשנייה, ולפני זה יש קיר, ומה שמעבר לקיר, זה מה שאתה חושף לעולם החיצוני. אז הטלפתיק בונד פשוט מניח סוג של... קוס פלסטיק עם חוט? כן, בדיוק, קוס פלסטיק עם חוט במעמד על הקצה הזה, ואתה יכול לגשת לשם ולדבר החוצה, וזה יגיע לסרפס של מישהו אחר. אני חושב שאם מידנה מתכוונת על זה שהיא מדברת איתנו, אז אנחנו נשמע. השאלה היא, אם היא חולמת, או דמות אחרת חולמת ויש טלפתיק בום, הם ישמעו? רק אם זה לוסיד דרימינג, אני חושב. אני חושב שזה אמור להיות לחשוב על מה שאתה רוצה לשדר. כן, זהו. זה אפילו לא סתם רק המחשבות ה-surface thoughts, זה אפילו לא זה. זה רק מה שאתה בוחר לשדר החוצה. אני חושב שאם מידנייט חולמת שהיא משדרת לנו משהו טלפתי, זה יכול להיות מעניין. אם זה היה סקרול... מידנייט, you're thinking too loud in your sleep. אם זה היה סקרול, הייתם שומעים מוזיקת רקע כרגע תוך כדי שחלמים. אבל זה לא סקרול. אוקיי, בכל מקרה, שיר, למה אמרת שזה קשור אליהם? למה שנוריד אותם במקום ההוא? למה שצל פשוט לא ייקח אותם להעיר? לא, זה מה שהם הציעו שהם רוצות לצאת דרכו. לא הבנתי. אוקיי. תראו. תראו להם את החדר עם השד. תראו להם. המחשבה שלי היא שאנחנו יכולים in one fell swoop לעבור כולנו one way לתוך הפורטל הזה, לאחר מכן in one fell swoop לעבור כולנו חזרה דרך הפורטל ואל מעבר לדלת. כלומר, להתעלם לחלוטין מהשד שנותר שם. צריכים לרשום את סדר הפעולות כדי שזה יקרה. התשובה שלי היא, בואו נעשה מעבר חד כיווני שמשאיר אותי עם הבנות, ואני פשוט אקח אותן אל העיר, ואגיע חזרה אליכם בדרך הרגילה. לא הבנתי אבל מה התוכנית. אז חבר שכל פעם שאנחנו מגיעים לפה אנחנו צריכים לשלם בחפץ קסום. היות ואני אעבור דרך העיר, אני היחיד שצריך לעשות את השלום הזה, ואני אעשה איזושהי קנייה של חפצים קסומים. שפשוט לא נגיד להם לרדת קומה, ואז מהקומה למטה נמצא שער. יש פה חור לירלי לקומה למטה. גם אפשרות, כן. פשוט יכולת לקפוץ ושאם תציל אותם. נכון. לא בטוח, אבל יש... אבל בטוח יש קומות למעלה. בטוח יש משהו לקומות למעלה. אני חייב לציין שלא... כמה רחוק וכמה זמן ייקח לנו להגיע לכזה. האמת, בוא, קומה למטה, יש את האלפים, אם אתה טועה. לאלפים יש שער וקומה אחת למעלה. שאפשר לעשות את הדרך הזאת. אנחנו יודעים איך לעשות את השער. אני חייב לציין שלא כל דבר שאנחנו יכולים לעשות, כדאי לנו לעשות. אתם צריכים לעבור פה עוד כמה וכמה וכמה פעמים. הבן אדם הזה הוא אדון של המבוך.
תנסו לזכור את הנקודה עוד פרט השולי הקטן הזה. The Mad Mage Labyrinth. לא גוליש Labyrinth, The Mad Mage Labyrinth. זאת אומרת שאם תרגיזו אותו, יהיו לזה השלכות. סבבה, אנחנו לא חייב לדעת, הוא לא חייב לדעת, ואנחנו עושים את זה. כן, כי אין לו גלימה מלאה בעיניים, נכון? תאירו, אני הבטחתי לו שאני לא אגיד לו מה אני הסתכלתי על הקיר, ואני לא אגיד את זה. רגע, מה זה קיירו? אנחנו מדברים עכשיו אינגיים או אוט אוף גיים? כי יואל גם משתתף בסיכה. אני משתתף ואני אוט גיים, כרגע. אוט גיים. אוקיי? אז תחליטו. אם אנחנו מצילים, או כל פעולה שאנחנו עושים בקומה הזאת, צריך לזכור שיהיו השלכות להמשך. לטוב ולרע. הבן אדם הזה הוא אדון של המבוך, הוא קוסם רב עוצמה, זנתר הוכל אותנו בקפות ולא היה חדר עם עיניים. הבן אדם הזה רואה פחות או יותר כל מה שקורה כנראה במבוך. באמת רוצים להיות לכם ולריב ולנסות לגנוב לו תלמידים, כאילו? תלמידים, אבל לא רוצות ללכת. שנייה, זהו, אתה טוען שהן הריחוש שלו, שהוא יכול להכריח אותן להישאר? אתה בעד הדודיות? אם הם לא... אתה איבל? לא, אתה חושב שהן לא יכולות לברוח לבד? כן. כי אם הן לא יכולות לברוח לבד, למה זה? מה זה משנה למה זה? אם הן צריכות את עזרה והן רוצות ללכת מכאן, אתה לא חושב שמגיע להן זכויות? תראה, אני משחק את הקיאוטיק גוד רוב הזמן ואתה את האיבל. תראה איפה שהוא התפקידים שלנו. רגע, יש פרי פאסג' שיכול להפוך ל-3-2 פאסג', נכון? נדמיין את הסיטואציה שאנחנו אומרים לבנות, אנחנו will be back for you, יורדים קומה, מוצאים את השער, okay, שאמור להעלות אותנו קומה 11 לקומה 9, okay? ואז אנחנו מספקים להם את המידע הדרוש, כדי שהן יוכלו לעשות את הדרך הזאת אחרי שאנחנו כבר לא שם. באופן עקרוני, רגע, באופן עקרוני, קודם כל אנחנו יכולים להתחיל לחפש את השאר כבר עכשיו, אנחנו יכולים לרדת למטה בבור, ואתה יודע, לשים את כולם בבור, מישהו, אתה תהיה נגיד על המטה, אתה רוצה תוריד את כולם. אני יכול לרוץ למטה. אוקיי, אני רק לא, אבל אני לא חושב שתלך לבד, כי אולי יהיו שם כמו. אני רק להזכיר לכם ש... המילד מייג' עצמו אמר שהוא לא ממליץ לרדת מהבור הזה. אוקיי, בסדר, סבבה, לקחנו את זה בחשבון, הוא לא ממליץ. הרעיון שלי, לבל הבא, ואני באמת מחכה ללבל הבא, זה לעשות פוקטס. אוקיי? אני הופך לארת אלמנטל, לוקח את הפורטבול הול, ופשוט עובר דוח. אוקיי? I can move through stone. אני לא יודע, רן לא יעשה עוד פעם בעיות, משהו כמו המבוך הזה הוא עם מיוטובול, אז אתה גם לא יכול להיכנס לתוכו בגלל שזה. אחד התכונות של הדרואיד, אם הוא... אוקיי? לארס אלמנטל יש ארס גלייד, זאת אומרת הוא עובר דרך האדמה בלי להשאיר סימן. ואני חושב שאני צריך להתייעץ קצת עם האינטרנט בשביל לחשוב על מה עושים המקרה הזה. אם הוא לוקח פורטובול, אני יכול להיות 5 שעות בצורה הזאת. זה אומר שאני תופס אתכם ואני עולה לבעלה. מה המהירות? 60 פיט. 60 פיט בתור. כאקשן, מובמנט, 60 פיט אקשן. 120 פיט. אני תוך 5 שעות למעלה בקלות. זה יהיה מסע, אבל זה לא יהיה 5 שעות, כן. ואני יכול לעשות פוקטס של החורים באדמה. ואז שיר או מישהו כזה יכול לעשות טלפורט פשוט טק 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 למעלה ו... אוף, זה קשה. מה? ערן, מסמנים על... אם אתה יודע איפה הסנסור? לא. ערן, אתה מסמן איפשהו במבוך X, משם 500 פיט למעלה עושים dimension door לתוך פוקט. ואז 500 פיט למעלה, פוקט. אוקיי, זה מורכב. יש עוד מה שאתם רוצים, כי יש לי סצנה שאני רוצה לסיים איתה.
אני חושב שאנחנו צריכים להתייעץ על זה אחרי המשחק. אנחנו צריכים לצאת בצורת אוף פליי גם. כן, בואו נדבר על זה אוף פליי. אוקיי. מה יש לסקרול? כן, identify scrolls. אה, אוקיי. אתה ניגש לסקרול, אתה לא צריך identify, אתה יכול לקרוא מה כתוב בהם. אוקיי, לא יודע, אולי זה... צ'ק טראפס! אתה פותח אחד, ואתה רואה שזה בלייט. אוקיי. השנייה, זה contact other plane. אני מציע לך לא לפתוח אותה, אני אשאר, אולי להפתח identify. other plane זה אחלה ריטואל לכתוב. אתה, השנייה זה contact other plane, וגלגל קוף 10. אפשר רגע לרשום לי את שניהם? אני אכתוב בלייט וקונטקט אדר פליין. עשר! או! קריטית, ערן וויש, קיבלת וויש. גלגל 1 קוף 45. גלגל 45, יאללה. או, לא רחוק. השלישית היא סאו מטרג'י. מה? זה היה די 10 לראות איזה רמה הלחש. 10 זה 0 בקוביה, זה 0 קלטרי. זה הפעם היחידה שאתה לא היית. אוקיי, יש לי קנטריפ. מה הסידורי שנה? מינייט ישנה על הכלית, היא כבר החליטה את הסידורי של אנג'לה. אני מניח שאתם המפונקים שם ייקח את המיטה, אז אני חושבת שאתה פה. שיר תשאל את מידנייט אם היא צריכה לחזור לקוסם או לא, ואם כן מתי. No comment. שיר לוקחת סטוש וכותבת... זה חתול. כן. היא התחילה לצבוע לה את הפרווה באותיות של השאלה, לוקחת את הזמן לצבוע שערה שערה. היא לא צריכה לחזור לקוסם ומתי היא כותבת? זה, מה אני צריך זה? נגד סלייט אוף הנד, זה מה שעשינו מקודם. אחי, אני בודק את החתול. יש לי passive perception של 17. לא, אבל בסדר, אני גלגלתי, גלגל גם את זה. הוא גלגל בחיסרון. זה צריך לעשות אותו דבר. לא! אוקיי, אז עכשיו זה כתוב לה על הרגל הקדמית השמאלית השאלה, ושיר הולכת... שיר לא אכפת לה מי על הביתה, היא מצטרפת והולכת לישון. אברוס וצל צריכים רק חצי לילה. אתם מכוונים בהתחלה או בסוף? גם אני. כן. בהתחלה. הם עשו חצי חצי עד הפעם. נכון, עשינו חצי חצי, אז אני אהיה התחלה, אתה תהיה סוף? אז רגע, אתה ער בהתחלה? אני ישן בהתחלה והוא ישן בסוף. אוקיי. אז אוקיי, זה עבוד עם ככה. ארבע שעות ראשונות, תהל ארבע שעות אחרונות. אברוס, אוקיי, מה שתמיד היינו עושים זה שאני ואברוס ישנים יחד, מתעוררים יחד, ואז אברוס משקיע ארבע שעות בללמוד. אני משתמש ב-Art of Laziness, כי אני יכול. The Art of Laziness. זה שם נפלא בשביל פיצ'ר. אז מידנייט קמה פחות או יותר עם אברוס, יוצא מהטרנס שלו. היא הופכת ליומנויד ואז הצבע נעלם כי פאק איט. היא אפילו לא רואה את זה. דרך אגב, ש... אחלה שם שיט. שמידנייט מתעוררת, ואברוס, כאילו אברוס מתעורר, אז יש לו, את רואה אותו מושיט יד לתיק וכזה. דג, צמר, זה כאילו מנסה כזה, הוא מנסה לדוג דברים שאולי שמה לו כזה, טוב, לא, אוקיי, הכל בסדר. וממשיך ללמוד קצת. שאל שמאל, זה מדהים.
אני צריך לבדוק את הנושא הזה. אז היא קמה בסביבות אותו זמן עם אברוס, והם מתרגלים להחלפה של אברוס התעורר וצל הלך לישון, אז צל ככה עובר בצד של המיטה כדי להיכנס ללישון, והם פיניתם אותה, ואז אתם רואים אותו ככה עובר ליד הציור הגדול שעל הקיר, לוקח רגע צד אחורה, מסתכל עליו, ואני מניח שואל משהו בסגנון של רגע, מישהו ניסה את זה? ואז פשוט תופס את הצד של הציור וכמה הדלת נפתחת. ופשוט משך את זה אליו, הדלת ככה נפתחת קצת. ואז פחות או באותו זמן אתם שומעים כזה צ'יק-צ'ינק, ומשהו מגיע באחד הצינורות. וזה אנחנו נסיים להיום. אוקיי. כלומר, יש דלת סודית מאחורי המיטה? מאחורי הציור. אתה במערכת תודעות. אוקיי, בזאת סיימנו, להתראות, לילה טוב, ביי.